אז עכשיו אנחנו הולכים לנושא הבא, בעצם הרצאה שמספרה 5, ופה אנחנו ניקח את מה שהתחלנו בעצם לדבר על, על קיבולים, ונצלול קודם כל לתוך מה זה קיבולים האלה, ושתיים, איך אנחנו מתעסקים איתם, כי זה בעצם הופך להיות נושא מאוד מרכזי שלנו, שיהיה לנו הרבה מאוד שערים ויש שם הרבה מאוד קיבולים פרזיטיים. אוקיי, עכשיו אנחנו ראינו בעצם שה-TPD זה 0.69 RC, אוקיי, וראינו שה-Dynamic Power זה FC VDD בריבוע, שניהם כוללים את ה-C הזה החשוב. דבר שני, ראינו שה-R equivalent הזה זה מאוד קשור לגדלים ה-W ו-L של, של הטרנזיסטור בדוחף, אבל שה-C הוא מאוד קשור בין היתר למה שאנחנו מנסים לדחוף או מה שהמרצה החליט שתדחפו מכל מיני סיבות. בסדר? אוקיי. אז האמת היא שפעם היינו מלמדים את השיעור הזה בשני חלקים, ובגלל זה זה אולי נראה קצת שדיברתי על כל מיני קיבולים ועוד לא הראיתי לכם, ואחד אמרתי לכם, אני אוהב לתת לכם להיכנס לדברים לאט כדי שלא תיבעלו, ואז אתם רואים את זה עכשיו, לא בפעם ממש ראשונה. דבר שני, בעיקרון ללמד על הקיבול שיש במוספט זה היה מתאים בשיעור שעשינו על מלאם, אבל אז יש כמה שיעורים שעוברים עד שאנחנו מגיעים לאיך משתמשים בקיבולים, ואז כולם שכחו את המודל שהוא יחסית מסובך לאיזושהי סיבה לסטודנטים. אז כאן לפחות אנחנו החלטנו ללמד את זה ברצף, בגלל זה זה היה קצת מסתורי שדיברנו על קיבולים עד עכשיו. אוקיי, אז זה בעצם השיעור, הוא לא מורכב מדי. אנחנו נתחיל לדבר על הקיבולים שיש ממש בתוך המוספט עצמו, בהסתכלות על טרנזיסטור בודד ברמת המלאם. אחרי זה נצא ונבנה מודל בעצם שאנחנו נוכל להשתמש בו. כל דבר אנחנו רוצים לעשות אבסטרקציה, אז נסתכל על המלאם, נעשה מודל של איך אנחנו משתמשים במלאם הזה ברמת הסירקט, ואז נלך ונראה שזה יחסית מסובך, אז נבנה איזשהו מודל של איך אנחנו יכולים להשתמש בסיבוך הזה ולהפוך את זה למודל שאפשר להשתמש בו. בסוף, זה יהיה רק שבוע הבא, אנחנו נעשה אופטימיזציה ונראה איך נכון לקחת קיבול גדול ולדחוף את הקיבול הזה בצורה אופטימלית. אוקיי, אז עכשיו נדבר על הקיבולים, וחוזרים למוספט שלנו עם ה-L שלו ועם ה-W שלו. ואם אנחנו מסתכלים על המוספט הזה, יש שתי קטגוריות עיקריות של קיבול. הקטגוריה הראשונה מה היא? נכון, קיבול הגייט. קיבול הגייט או קיבול הצ'אנל, זה לא בדיוק אותו דבר. והסיבה שזה, זאת אומרת, הסיבה שזה לא בדיוק אותו דבר, כי לפעמים יש צ'אנל ולפעמים אין, וזה יסבך לנו את החיים קצת, אבל לא נורא. דבר שני, אנחנו ראינו בבניית המוספט שיש פה אזור של אוברלאפ. זוכרים את האזור הזה של האוברלאפ? שאמרנו שבגלל תהליך הייצור יש לנו אזור שהגייט הוא יושב בעצם מעל הדיפוזיה. עקרונית זה היה קצת טוב לנו. מישהו יכול להגיד לי למה היה טוב האוברלאפ הזה? מקטין את L, נכון. כי ה-L הזה הוא יותר קטן מה-L דרון המינימלי. יצרנו L שהוא לא משנה, נגיד 40 ננומטר מצד לצד, ותכלס מה שיצא לנו היה 30 ננומטר, וזה איפה שהזרם עובר, ה-30 ננומטר. ה-L אפקטיב הוא יותר קטן. אבל זה יצא לנו את האוברלאפ הזה, אוקיי? בלי קשר זה קרה, אז אם רצינו את זה או לא רצינו את זה, זה קרה. והאוברלאפ הזה, זה יוצר קיבול ישר בין הגייט לבין הסורס והגייט לבין הדרין. אוקיי? שימו לב, הדבר הזה זה נובע מהפרוסס. זאת אומרת, אני, אם הייתי איש פרוסס והייתי מתכנן במפעל איך ליצור את הטרנזיסטור, אני יודע להגיד לכם בדיוק מה האורך הזה. קוראים לזה XD או משהו. זה פרמטר שאתם יכולים להוציא אותו. אז אני יודע בדיוק מה, זה דטרמיניסטי, זה לא משהו רנדומלי. בסדר? אוקיי. הדבר השני שיש לי, קיבול השני, זה קיבול הדיפוזיה, אוקיי? או הצמתי PN. והצמתים האלה הם תמיד באיזה ממתח? אחורי, אוקיי? ולכן יש להם קיבול ממתח אחורי, שמי שזוכר או לא ממלאם, מה קורה כשאני משנה את המתח על הקבל? מה? אמרת. נכון, השכבת מחסור גדלה בעצם,
בעצם המטען שם מתפזר על יותר אורך, וזה אפקטיבית מה עושה לקיבול? מקטין אותו. אבל מה שבטוח, שאנחנו הולכים לקחת את הטרנזיסטור שלנו, וזה הולך נגיד להיות ה-D וזה ה-S, בסדר? מה הולך לקרות ל-D? המתח שלו הולך לשחק, נכון? ואז הקיבול, מה הולך לעשות? להשתנות. זאת אומרת, זה time invariant. זה דבר שמשתנה בזמן. הוא גם לא ליניארי. זה סיפור מההפטרה, ובגלל זה, בקורס הזה, בסופו של דבר, נגיד לכם מספר, וזה מה שתיקחו. כן, ספייס פותר פה משוואות מטורפות על הקבלים האלה. זה לא כזה חשוב לנו עד כדי כך עכשיו. עדיף לנו לעשות משהו שמיש, ולכן נקרא לזה קבוע. אוקיי. אז עכשיו אני צולל לתוך הרכיבים האלה. מה זה קיבול השער? אז קיבול השער זה בסופו של דבר, בסך הכל, יש לנו את הפלטה הזאת, שזה ה-L שלו, וזה ה-W שלו, נכון? ומתחת לפלטה הזאת יש לנו אוקסייד, שהגודל שלו זה T-Ox, ומתחת לזה יש לנו את הסאבסטריט. שבסאבסטריט הזה יש או P-Type, או שיש צ'אנל של מינוסים כאלה, ואז זה N-type. נכון? בכל מקרה זה איזשהו חומר שהוא מוליך או חצי מוליך. ולכן כל הסטרקצ'ר הזה הוא מאוד דומה למה? לקבל לוחות. וקבל לוחות בסך הכל מפיזיקה אחת, למדנו ש-C parallel plate שווה ל-A, שזה השטח פנים, כפול אפסילון אוקסייד אפסילון R, משהו כזה, נכון? כאילו אפסילון 0 אפסילון R חלקי L. אבל מה זה ה-L הזה בציור שלנו? T-Ox. אפסילון 0 אפסילון R, אנחנו קוראים לזה אפסילון אוקסייד, וזה קבוע מן הסתם, שזה אפסילון 0 כפול האפסילון של החומר ששמים פה. במבוא ל-VLSI נלמד שכבר לא שמים פה אוקסייד, שמים פה חומר שנקרא High-K Material, שזה היה אחד הפיתוחים הגדולים של העשור האחרון בטרנזיסטורים, אוקיי? ומה זה A? A זה פשוט זה כפול זה, W כפול L. אז אנחנו מגיעים לזה שאם זה קבל לוחות סטנדרטי, רגיל וטוב, אז הגודל שלו זה אפסילון אוקס חלקי T אוקס שקראנו לו C אוקס, אוקיי? כפול W כפול L. לא, זה משהו קבוע. אתם תקבלו מספר בדף נוסחאות, רשום C-Ox שווה משהו. אוקיי? אגב, מה היחידות באמת של C-Ox? נכון, פרד למטר בריבוע. בדרך כלל נותנים פמטו פרד למיקרומטר בריבוע. בסדר? אבל בסופו של דבר צריך להכפיל את זה במטר בריבוע כדי להפוך את זה ליחידות פרד. אוקיי. מה עם האוברלאפ? הרי יש פה אזור שכבר זה לא אין... זה N פלוס כאן, באזור הזה ובאזור הזה, וכאן יש לנו את הקבל, נכון? את הקבל בין הגייט על האוקסייד הזה לבין החומר שונה, נכון? ולא רק זה, החומר הזה הוא מאוד שונה מפה, כי הוא לא משתנה, הוא תמיד מחובר לדרין ולסורס, זה איזשהו טרמינל שונה. כן, מה השאלה? אפסילון 0 כפול אפסילון R, אנחנו קוראים לו אפסילון OX. בסדר? איזשהו קבוע של החומר. אוקיי? בקיצור, אז אמרנו שהאורך הזה של האוברלאפ הוא משהו קבוע. בסדר? ולכן, מה משפיע לנו על הגודל של הקיבול אוברלאפ? רק הרוחב, נכון? אם אנחנו נשים את זה יותר רחב ויותר רחב, אז יהיה לנו יותר קיבול אוברלאפ. בעצם הפרלל פלייט הזה נהיה יותר גדול. אבל הוא לא מושפע מ-L, כי זה גודל קבוע לכאן. אוקיי? אז נותנים לנו איזשהו מקדם שנקרא C אוברלאפ, שזה בעצם L הזה, XD או יש לו כל מיני שמות, כפול ה-COX של החומר הזה לגייט. זה איזשהו קבוע, והקבוע הזה צריך להכפיל אותו ב-W, ולכן באיזה יחידות נתון הקבוע הזה? C overlap הוא נתון בפרד חלקי מטר, ו-C aux הוא פרד חלקי מטר בריבוע. בסדר?
מה? רק ברוחב. הוא רק תלוי ברוחב. האל הזה, זה האל הזה. או, השאלה הייתה אם זה אל אפקטיב או אל דרון. אז אמרתי לכם, רוב הזמן, בגלל שהאוברלאפ הוא קטן יחסית, אנחנו נתייחס לזה כאילו אל אפקטיב שווה אל דרון. יש איזה, ובדרך כלל זה לא משנה. תכלס זה האל אפקטיב, לא אל דרון. אוקיי? אם אני שואל אתכם לרזולוציה כזאת, כן, זה האל אפקטיב, לא האל דרון. בסדר? אז שאלה נכונה מאוד. אוקיי. אז עכשיו, ראינו משהו אחר. אמרנו שהגייט הזה, מה בעצם יושב לו בפלטה התחתונה? הסאבסטריט, נכון? הסאבסטריט הזה. איזה, בעצם איזה הדק זה בכלל בטרנזיסטור? הבל. אבל רגע, כשאני עושה VGS גדול מ-VT, אז מה יש שם? יש שם תעלה. ואז התעלה זה המוליך השני, נכון? אוקיי? לא רק זה, ככל שאני מגדיל את המתח שנופל על על הגייט, מה קורה בקבל מוס שם? נוצרת שכבת מחסור, הפימוסים מתרחקים, החורים מתרחקים, נכון? ולכן הקיבול האפקטיבי, מה קורה לו? יורד. בסדר? הקיבול יורד, כי בעצם המטען הזה הוא מתפזר על יותר שטח, על יותר מרחב. אוקיי? בעצם ה-TOX האפקטיבי הולך וגדל בצורך העניין. אבל ברגע שפתאום נהיה שם תעלה, מה המרחק הזה? חזרה בתור TOX. זאת אומרת, יש פה הרגשה שאם אני אקח את ה-V-gate שלי, בהתחלה יהיה איזשהו COX W כפול L, נכון? ואז ככל שאני מעלה את המתח ומתקרב לעבר האינברסיה, מה קורה לקיבול הזה? קטן. עד שפתאום אני נכנס לאינברסיה, אני בכלל, הצד השני של הקבל שלי הוא בכלל לא הבלק. עכשיו הוא הצ'אנל. ולכן, מה הקיבול? עוד פעם, יהיה COX WL. זאת אומרת, עוד פעם, בתחילת המצב, זה הגייט שלי, פה יש נגיד 0, אוקיי? פה יש את האוקסייד, ופה יש חומר מסוג P, סאבסטרייט, אוקיי? ולכן אני אקבל איזשהו משהו, שהוא נניח COX W כפול L. אוקיי? אני בא עכשיו, לוקח את הגייט שלי, שם עליו V קטן VG קטן מ-VT. בסדר? מה שקרה לי פה בעצם, זה שנהיה לי פה שכבת מחסור כזאת. מחסור, הפלוסים הלכו לכיוון הזה, החוצה, נכון? ולכן יש לי משהו קטן מ-COX WL. אבל במקרה השלישי, VG גדול שווה ל-VT, אז פתאום יש לי את זה, את זה, ויש לי את המינוסים האלה כאן. ואז שוב פעם יש לי שווה ל-COX WL. אוקיי? הנושא הזה מובן? זאת אומרת, קודם כל זה בעייתי, כי זה משתנה עוד פעם לפי המתח. והמתח שלנו יכול להיות מתחים שונים בפעולה. בדרך כלל אבל, בדיגיטל מה שדיברנו, אנחנו מפעילים על הגייטים או VDD או 0. אז במידול שלנו כנראה נתעלם מכל התופעות ביניים ונלך או על VDD או על 0. בסדר? אבל יש פה הבדל בין אם יש צ'אנל או אין צ'אנל. דבר שני, מה החלק השני של הקבל? הקבל פה הוא G, מה הצד השני שלו? לא, כאן, בחלק הזה. צ'אנל, נכון? אבל אין לנו טרמינל C. כאן באמת הצד השני שלו היה B. זה היה G. גם כאן זה היה B. ופה היה G. אבל כאן זה משהו מוזר, זה C, זה הצ'אנל. אוקיי? מה? אבל אין לנו טרמינל כזה, אי אפשר לקחת חוט ולהתחבר לצ'אנל. אז איך בכל זאת אנחנו יכולים להתייחס לזה? נכון, הוא בעצם מקוצר לסורס ולדרין. אוקיי? אז מה שנעשה באמת, ניקח חצי ממנו לסורס, חצי ממנו לדרין. מהקבלת. בסדר? אוקיי. אז אם אנחנו באים ומסתכלים על סימולציה שמסתכלת על מה הקיבול, או מדידה של מה הקיבול, כתלות במתח השער, אוקיי? זה VGS. מה אנחנו רואים?
שפה בהתחלה כש-VGS מאוד קטן אנחנו באקומולציה, למה זה שווה? WLCOX, וזה הגיוני לנו, נכון? זה מה שראינו, זה parallel plate, נכון? וככל שאנחנו עולים לכיוון VT, מה קורה לדבר הזה? הוא קטן, אוקיי? פתאום אנחנו מגיעים ל-VT, מה קורה לקיבול? קופץ בבת אחת, הופך חזרה להיות WLCOX. אבל הסתכלות יותר קרובה על הגרף הזה מראה משהו מעניין. שימו לב, אם אנחנו מחלקים את הקיבולים של מה שני הטרמינלים שלהם, אנחנו רואים שהקו הזה הוא נקרא CGCB, זאת אומרת הקיבול Gate Channel לבלק. כל עוד אין לנו תעלה, מה הטרמינל השני? הבלק, נכון? זה קבל שהוא הולך מגייט לבלק. אבל ברגע שיש תעלה, הקיבול הבלק הוא זניח. יש שם עוד מוליך בדרך. ברור? עוד פעם, אם יש לי פה את ה... זה הגייט, זה האוקסייד, פה פתאום יש לי צ'אנל, מינוסים, ופה הבלק, נכון? מה הקיבול הזה? הוא קטן מאוד, כי יש לי את הקיבול הזה שמפריע לו בדרך. נכון? אז הקיבול גייט לבלק הולך ויורד. לעומת זאת, הגייט לצ'אנל, מתחת ל-VT אין צ'אנל, אז הוא אפס, נכון? אבל פתאום, ברגע שיש אינברסיה, הוא כולל את כל הזה. בגלל שאין לנו טרמינל כזה צ'אנל, אז זה פחות או יותר חצי לדרין, חצי לסורס. אז שני אלה הם חצי בסך הכל אחד. אוקיי. אבל זה לא מספיק, כי לא הסתכלנו על VDS בכלל. אז מה קורה לנו? בואו נניח שאנחנו ב-VGS גדול מ-VT, אבל VDS קטן מ-VGS מינוס VT. מה זה? מה? זה ליניארי, נכון? אוקיי, אם אני מצייר את הדבר שלי עכשיו, יש לי פה את הגייט, את האוקסייד, ופה מתחת מה יש לי? יופי של צ'אנל, מלא, חבל על הזמן, הכל בסדר, נכון? ואז אני יכול לסמן, זה CGC, CGC, CGC שלי שווה לכמה? WLCOX, ואני אקח צבע אחר רגע, ואני אגיד, תראו, שימו לב, כדי לתת לזה שמות שאנחנו מכירים, נגיד שחצי WLCOX זה קיבול גייט לסורס, וחצי WLCOX זה קיבול גייט לדריין. סבבה? כי עוד פעם, פה יש קצר בין הצ'אנל לגייט וצ'אנל לדריין. ברור הקטע עד פה? אבל מה קורה ברגע ש... עכשיו, VDS גדול שווה ל-VGS מינוס VT. מה קורה עכשיו? יש פה פינצ'וף, נכון? ופינצ'וף, אם אני מצייר שוב פעם, מה שאני מקבל זה מצב כזה. פה יש לי מינוסים, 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 ופה התעלה נגמרת. מה עכשיו הקיבול גייט לדריין, בלי קשר לאוברלאפ? אפס, נכון? ומה עם הקיבול הזה? זה כולו גייט לסורס, נכון? הצ'אנל שווה לסורס בקטע הזה. אוקיי, אם זה קיבול גייט לסורס, אז האם הוא שווה ל-WLCOX? לא, הוא יותר קטן, כי עכשיו זה לא על כל הצ'אנל, זה עד לפה. יותר קטן, בסדר? אם אנחנו מסתכלים על מדידה, מה רואים פה? שהקיבול הכולל WLCOX יורד עד לבערך 2/3 WLCOX. זאת אומרת, אפשר להגיד שבמצב פינצ'וף, מכאן נובע CGS, CGS שווה 2/3 WLCOX. CGD, כמה שווה? 0. Okay, בנינו איזשהו מודל, גם רואים את זה כאן, אם אנחנו מסתכלים על הפלוט שעשו פה, CGS הוא עולה מ-WLCOX חלקי 2 עד 2/3,
אבל CGD, ככל שאנחנו מגדילים את VDS, הוא הולך וקטן. המודל הזה הוא לא אמיתי, זה לא מדויק מבחינת מלאם, אבל זה טוב לנו להסתכל עליו בתור מהנדסי חשמל שאכפת לנו מה הקיבול בין שני צמתים. אנחנו אין לנו את כל הנקודות באמצע התעלה, אנחנו לא רוצים להסתכל על הנקודות באמצע התעלה. זה way מעבר למה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים להסתכל על נקודות שמעניינות אותנו. אוקיי? ולכן אנחנו יכולים לבנות פה בעצם מודל. המודל אומר ככה. בסדר? וזה מסכם בעצם או מסדר את מה שעשיתי בשקף הקודם. בקאט-אוף, בצד שמאל כאן, מה אמרנו שקורה? איפה הקיבול? בין הגייט לבלק. וכמה הוא שווה? נכון. אז כל הגייט הוא לבלק, והוא שווה WLCOX. אני מגיע ללינארי, שזה פה באמצע. מה קורה? נוצרה לי תעלה, ולכן מה הקיבול? נכון, הוא בעצם בין הגייט לתעלה, אבל התעלה זה לא צומת מבחינתי, אין לו שם בכלל בצרטוט החשמלי שלי, אין C כאן, נכון? אין C כאן, יש פה S, D, B ו-G, אוקיי? ולכן אני נותן חצי לדרין, חצי לבל, כי גם ככה יש קצר שם. אבל אז אני מגיע לסטוריישן, יש פינצ'וף, בפינצ'וף מה ראינו שקורה? אין קיבול לדריין, הכל לצד הסורס, אבל הוא יותר קטן כבר, כי כבר החלק הזה זה שכבת מחסור, נכון? ולכן אנחנו מגיעים לזה ש-CGS שווה 2/3 COXW. שאלה, מה עם קיבול האוברלאפ? לא משתנה. מי מסכים? תלוי ב-W, נכון? אבל מה אם שאני משנה את VG? האם קיבול האוברלאפ משתנה? לא, הוא קבוע שם. קיבול האוברלאפ לא תלוי במצב של הטרנזיסטור, הוא נמצא שם תמיד. בסדר? אז לכל אחד מאלה אני חייב להוסיף C אוברלאפ כפול 2 או איך שתקראו לזה. כאילו C אוברלאפ D ועוד C אוברלאפ S. C אוברלאפ D ועוד C אוברלאפ S. C אוברלאפ D ועוד C אוברלאפ S. בסדר? ש-C אוברלאפ בין מי למי הוא? בין הגייט לדרין או בין הגייט לסורס? אוקיי? אני מוחק רגע את זה, זה יהיה לכם תכף בטבלה. יש פה שאלה נורא חשובה. מה אם רוויית מהירות? ושימו לב, זה הופיע במבחן לפחות 3 פעמים, ולפחות אחוז גדול נפלו. כי לא הקשיבו בדיוק לבולט הזה בשקף. אוקיי, אין התקצרות של התעלה. לא הבנתי מה זה אומר, אבל נראה לי שזו תשובה לא נכונה. מה? היא בדרך הנכונה. למודל שלה? זה? אוקיי, עוד תשובות? מה גורם לרוויית מהירות? תעלה קצרה, בסדר, תעלה קצרה כי? שדה גבוה, נכון. זה שדה גבוה, זה עניין של מוביליות, אבל המוביליות מגיעה לרוויה, נכון? המהירות של האלקטרונים מגיעים לרוויה, המוביליות מחסיקה להיות כמו שהיא, נכון? שזה היה E וזה היה N. האם זה קשור למבנה של התעלה? אין קשר למבנה של התעלה. זאת אומרת, האם ברוויית מהירות אני נמצא בפינצ'וף? התשובה הנכונה מה שאמרת, מה? יכול להיות, מתי כן ומתי לא? תלוי בתנאי VGS מינוס VT קטן או גדול מ-VDS. זה תנאי פינצ'וף, נכון? תנאי פינצ'וף. בקיצור, לגבי רוויית מהירות, זה לא משפיע לנו פה על הקבלים, זה תופעה שלא קשורה לקיבולים. זאת אומרת, מסתכלים על פינצ'וף או לא פינצ'וף. בסדר? מה עם קיבולי הדיפוזיה? אז קיבולי הדיפוזיה, כמו שאנחנו רואים, זה הדיפוזיה, זה הסורס או הדריין, לא משנה. אוקיי?
וזה יוצר מגע של צומת PN עם הסאבסטרייט. אוקיי. עכשיו שימו לב, בשביל למדל את זה, מה שאתם מקבלים בתוך, בפרוסס, מה שאומרים לכם, זה איזושהי תלות ב-L של הטרנזיסטור, W של הטרנזיסטור, כל מיני דברים כאלה. בואו ננסה להבין מה. אז זה משהו כזה מורכב. C דיפוזיה שווה C bottom plus C side walls. מי יכול לנחש מה זה? מה? זה C bottom. ומה זה C side walls? כל הצדדים, נכון? כל החלק הזה. אוקיי? אז יש איזשהו מקדם, CJ, שהוא המקדם של ה-C bottom. במה אני אכפיל אותו? בשטח של הדבר הזה. כמה השטח הזה? W כפול L. W כפול L זה השטח הזה. מה זה? L diff. כן, פה כתוב LS. W כפול L diff. L של הדיפוזיה. קראנו לזה L diff בשיעור שלמדנו על הטרנזיסטור. בסדר? בדרך כלל אנחנו לא מדברים על זה, אבל כן אני יכול לזרוק לכם את זה כהתקלה, מה זה יעשה. אבל ברור, ככל שאני אעשה את ה-L דיפוזיה הזה יותר גדול, זה לא משפיע על ה-L וה-W של הטרנזיסטור. אוקיי? אבל זה כן משפיע על הקיבול שלו. מה עם ה-side walls האלה? ממה הם מושפעים? אז מן הסתם זה וזה מושפעים מ-L diff. ומה עם זה? משפע מ-W. זאת אומרת, סך הכל אנחנו מקבלים מקדם CJ של ה-side walls כפול שני LD פלוס W. בסדר? זה נוסחה שאתם לא תזכרו ולא תצטרכו אותה, אבל כן חשוב שתבינו מה העקרונית משפיע על זה. אוקיי? עכשיו, כן. סרטוט עצמו. זה, הדבר הזה, זה בסך הכל, זה זה. זה C bottom וזה זה ומה שהעלינו בקיר זה C side walls. אוקיי, האמת היא ששיקרתי, זה לא זה. למה מחקתי עכשיו את הקטנצ'יק בצד? למה לא סימנתי את הצד הזה? שמה התעלה, נכון? וכשהתעלה פתוחה אז כבר הדבר הזה זה קצר, אין שם הכיבוד. בסדר? אז לא לוקחים פעמיים C junction כפול W. אוקיי? מה הבעיה עם כל הניתוח הזה שעשיתי עכשיו? מה אמרנו שהמקור של הכיבול הזה? יודה בממתח אחורי, נכון? שמה אמרנו על הקבל הזה? הוא תלוי מתח. והוא לא ליניארי. ולכן קשה לדבר עליו, ולכן אנחנו פשוט ניתן לכם איזשהו מספר, אחד פנטופרד או משהו כזה. בסדר? אבל כן חשוב להבין שהוא מאוד מושפע מ-W, וגם מ-L-Diff, אבל בדרך כלל אנחנו לא מדברים על layout פה בקורס, אז לא נדבר על L-Diff. בסדר? אבל כן, אם תיקחו, אם תעשו layout ותעשו L-Diff גדול, אז אתם תגדילו את הכיוון. אוקיי. לסיכום, מה התלות של הקיבול מוס על W ועל L? C-gate. איך מוגבל? נכון. W כפול L, נכון? ברור? שזה, אם אנחנו בקאט-אוף, זה C-G-B. אם אנחנו ב-VGS גדול מ-VT, כנראה שזה איזשהו, תכף במודל שלנו, CGS ו-CGD, נכון? אוקיי. מה עם C דיפוזיה? אלפא ל? רק ל-W ול-L-Diff. עוד פעם, בדרך כלל אני אתייחס אליו, והוא לא קבוע. דווקא זה עוד פרמטר שאנחנו נוכל לשחק איתו. כן, אבל הוא לא... בסכמה זה לא מופיע לך, רק ב-Layer. בדרך כלל לא מסתכל. בסדר? מה עם C overlap? S ו-D.
רק ל-W, נכון? אוקיי? CDIF הוא גם תלוי ב-VD או VS, בסדר? והוא לא לינארי, אבל... בסדר? שאלות לגבי זה? אז יש לנו את הטבלת סיכום של כל מה שאמרנו עכשיו. בקאט-אוף, בסדר? בקאט-אוף, זה המודל שלנו. בנינו מודל שיהיה לנו קל להשתמש בו בנוסחאות. בקאט-אוף, יש לנו רק C-Gate לבלק, והוא שווה ל-C-Ox-WL. מה אם C... רגע, מה אם CGD ו... רגע... סליחה, אוקיי, סבב. משהו מבלבל אותי פה, רגע. אוקיי, מה אם כל ה-CG אבל הוא גם כולל את השני C overlap וצריך להכפיל אותם ב-W. בסדר? בלינארי, לעומת זאת, הקיבול הבלק הוא 0 כבר. מה עם הקיבול הסורס וקיבול הדרין? אמרנו שהקיבול הכולל, ה-COXWL הזה, מתחלק על שניהם. פלוס חייבים לזכור את השני C-Over. זה הסיכום כאילו של הכל. בסדר? ברוויה, לבלק 0, לסורס 2 שליש ולדרין 0. ולא לשכוח, תמיד יש את האובר. בסדר? שאלות לגבי זה? כן. אוקיי, אז השאלה הייתה, האם הקבלים מחוברים במקביל? אז שים לב, בחלק הזה של השיעור, דיברתי על הטרנזיסטור כרכיב שעומד בפני עצמו, לא דיברתי עליו כחיבור במעגל. ולכן השאלה שלך תהיה רלוונטית מאוד בעוד שתי דקות שנתחיל לדבר על מה קורה כשאני מחבר שער סימוס, אוקיי? ואז אנחנו נעשה כל מיני הזנחות כאלה כדי לבנות מודל לאיך הקיבול. אוקיי, אז זה בערך נכון. בואו נמשיך בחלק השני של השיעור ונראה איך אנחנו משחקים עם הדבר הזה. אבל עושים הרבה נפנופי ידיים פה כדי להגיע למשהו שהוא ייתן לנו סדר גודל של פתרון. כן. לא. הוא... כן, אבל לא... אוקיי, השאלה שלך היא נכונה. C overlap כן משתנה כפונקציה של VDS, אבל אנחנו לא נתייחס לזה. בסדר? כן, אבל זה כאילו תופעה מסדר שני. טוב, אז עכשיו, אם סיימנו עם המוספט כרכיב שעומד בפני עצמו, בואו נסבך לנו את החיים ונכניס שני מוספטים, אחד מסוג P, אחד מסוג N, ונראה איך אנחנו מתייחסים לכל המלא קיבולים האלה שראינו, שזה בתוך מערכת. יותר גרוע מזה, אוקיי? מה קורה כשאנחנו מחברים כמה כאלה ביחד? אחד דוחף את השני, כבר יש לנו ארבעה טרנזיסטורים, והעולם הולך ומסתבך, ושתבינו מה ספייס כשאתם מכניסים מלא מלא טרנזיסטורים עושה, הוא מחשב את כל הקיבולים ואת כל הקיבולים החלקיים שהולכים שם, הלא ליניאריים והכל של כל מצב ושל כל צומת. זה משהו מטורף, אוקיי? אבל אנחנו רק ניתן דוגמה של מה שקורה עם טרנזיסטור, עם שער דוחף שער. ושימו לב, כדי להקל על עצמנו, הרי פה הדבר הזה משתנה בכל T, נכון? בכל זמן, כשאנחנו עוברים בין מתח למתח, יש לנו מצבים שונים של קבלים וגדלים שונים של קבלים. אבל מה באמת מעניין אותנו? מעניין אותנו לעשות חישוב של 0.69 RC, מעניין אותנו ה-C הזה. בסדר? שה-C הזה זה ה-C האקוויוולנטי שהיה רלוונטי בין זה שהיה לנו VDD על הצומת לזה שהיה לנו VDD חלקי 2, או זה שהיה לנו 0 עד זה שהיה לנו VDD חלקי 2. זה כל מה שמעניין אותנו. מה שקורה אחרי זה, לא כל כך מעניין אותנו, נכון? מעניין אותנו כדי לחשב הספק נניח, אבל לא כל כך מעניין אותנו, אז אם נבנה מודל רק למקרה הספציפי שלנו, של TPD, אז אנחנו נהיה מאושרים. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה, כי העולם באמת סובך. הסימולטור עושה את הכל, את כל האינטגרלים של הדרך. בסדר? אוקיי.
ודרך אגב, ניתוח כזה מורכב לא תידרשו לעשות, נניח ברמת מבחן, ולא נראה לי גם ברמת שיעורי בית, כי זה ניתוח, אתם תראו, עם הרבה נפנופי ידיים, הוא מאוד ספציפי למקרה הספציפי שאנחנו מדברים עליו, אבל הוא נותן לכם הרגשה של מה משתתף בתוך הדבר הזה, ונותן לנו הערכה של מה הקיבולים בסוף. ולדעת מה משתתף בכל פעולה, זה כן תצטרכו לדעת. נניח, הרבה פעמים אנחנו שואלים במקרה כזה וכזה, איזה קיבולים רלוונטיים, ואתם צריכים להגיד לנו C drain, או C gate drain, או C gate source, או משהו כזה. אבל להביא לחישוב ממש ככה, אלא אם כן זה להציב בנוסחה, וזה לא מה שאנחנו נוטים לעשות, כנראה לא יהיה פיתוח ממש כזה. אבל זה כן נותן לכם את ההבנה של מה שהולך להיות, כי זה הולך להיות כבר מסובך, אני אומר לכם. ואיתה מה הולך לחזור איתכם על זה בתיאור. אוקיי, אז אנחנו לוקחים את המהפך, זה כל הקבלים הרלוונטיים שדיברנו עליהם עד עכשיו, הם מצוירים פה. בסדר? סלט, נכון? אוקיי. שימו לב, כשאנחנו מסתכלים על השער כנדחף, בסדר? שזה אינפוט, איזה קיבולים רלוונטיים אלינו? כל מה שנוגע בצמתים האלה. זאת אומרת, הקיבול הזה, הקיבול הזה, הקיבול הזה, הקיבול הזה, הקיבול הזה והקיבול הזה. לעומת זאת, כשאני מסתכל עליו כדוחף, עם השער הזה עכשיו הוא מסתכל לשם, נכון? מה רלוונטי אלינו? כל מה שנוגע בדריין של זה ובדריין של זה. זאת אומרת, הקיבול הזה, הקיבול הזה, ובעצם זהו, הקיבול הזה והקיבול, פספסתי משהו, הזה. בסדר? אוקיי? מה? תכף נתייחס לזה. מה? בגדול, מה שאנחנו רואים פה, בגדול, שכשהשער דוחף, הקיבולים האינטרינזיים קראנו להם, מה שמעניין אותנו זה קיבול הדריין. אוקיי? כל מה שנוגע בוויאאוט, זה קיבולי הדריין. נניח סתם, הקבל הזה, בסדר? בין הבלק לבין הסורס, מה קורה איתו? נכון, הוא אפס. כל הזמן מחובר פה VDD, ומה מחובר פה? גם VDD, זאת אומרת, יש לו מתח קבוע עליו, ואם יש שני צמתים שיש עליהם מתח קבוע, מה אכפת לנו מה הקיבול שם? לא משתנה כמות המטען שנאגר שם. לכן זה לא מעניין אותנו זה, אוקיי? רק מעניין אותנו כל מה שנוגע ב-D. וכשאנחנו מסתכלים על השער הזה כעומס כאן, מה מעניין אותנו? כל מה שיש לו G. בסדר? כל הקיבולי גייט. ובאמת אני אשתמש במילים קיבול input capacitance או gate capacitance, מבחינתי זה אותה מילה, כי כל הקיבולי כניסה הם קיבולי gate, וכל הקיבולי מוצא, אני אגיד גם קיבולי drain או קיבולי out או קיבולים intrinsic, כולם הם קיבולי drain. בסדר? אוקיי. אז עכשיו אנחנו זוכרים שהתחלנו עם איזשהו מודל כזה, שיש לנו שער דוחף ושער נדחף, שער עומס. אוקיי? השער הדוחף, יש לו את הקיבול האינטרינזי פה, נכון? שמה אמרנו מרכיב את זה? CD, נכון? יש לנו פה את ה-C-Wire, שאו שהוא יהיה נתון, או שבמבוא ל-VLSI נלמד איך לחשב אותו, או שנזניח אותו כרגע. ויש לנו את הקיבול הכניסה של השער השני, שמה הוא? קיבולי גייט. בסדר? ואם אנחנו נצליח להביא את המצב שכולם יהיו מחוברים לגראונד, הם לא באמת מחוברים לגראונד. שימו לב, בשקף השני, חלק מהם מחוברים לכל מיני צמתים שונים. סתם דוגמה, זה CGD, הוא מחובר פה ל-G ופה ל-D. הוא לא מחובר לגראונד, נכון? הקבל הזה, CGS, מחובר פה ל-G ופה ל-VDD. לא מחובר לגראונד. אבל אנחנו נעשה כל מיני הנחות כאלה שיגידו שהוא מחובר לגראונד, ואם נעשה את זה בצורה שקולה, נוכל פשוט לחבר את כולם ביחד, להיות זה ועוד זה ועוד זה. בסדר? ו-C אקוויוולנט. אוקיי? ואז ה-C load יהיה שווה C out של השער הראשון, ועוד C wire ועוד C in של השער השני. בסדר? אוקיי. אז עכשיו בואו נראה, נתחיל להסתכל על ה-C out של השער הראשון. הקיבולים האינטרינזיים, אלה ששייכים לשער כשהוא דוחף עומס. בסדר? זאת אומרת, אני אסתכל מפה. אוקיי? אני מוחק את זה, כי תכף יש פה כל מיני שטויות שמופיעות.
אוקיי. אז שימו לב. קודם כל, זה כל מה שיש לו D בשם שלו, נכון? זה מה שאני מחפש. אז C, D, B, זה קיבול שהוא מחובר פה בין הדריין לבין הבלק. ב-NMOS זה מחובר לגראונד, הצד הזה. ב-PMOS זה מחובר ל-VDD. אוקיי? בגלל שזה צומת שהיא במתח קבוע, מה שנעשה כל פעם שיש לנו משהו שהוא במתח קבוע, אנחנו נגיד שההבדל בין זה שהוא היה מחובר למתח ground, למתח VDD, הוא לא כזה גדול. הוא כן שונה, אבל בהנחה שחצי מהזמן נניח נהיה ב-0 וחצי מהזמן ב-VDD, איפשהו זה יצטמצם לו. אז אנחנו עושים פה הנחה מאוד מטורפת בנפנופי ידיים, מוחקים את ה... ראיתם? הקבל שהיה פה נמחק, ועכשיו הוא מחובר גם כן בין ה-out פה לגראונד. ועכשיו שניהם במקביל. אמרתי לכם, אני הולך לנפנף ידיים עוד. בסדר? למה שוב? למה? כי הסיבה היא לא ממש טובה ואתה לא ממש תסכים, אבל לצורך העניין זה מתח קבוע וזה מתח קבוע, אז מותר לי לעשות את זה בלי להכניס יותר מדי שגיאה. אוקיי? אם זה היה מתחים משתנים, אסור לי לעשות כזה. אוקיי. מעבר לזה, אני כבר אומר לך שהקבלים האלה הם קיבולי דריין, הם לא לינאריים, הם משתנים כתלות במתח, וגם ככה אני נותן לך מספר אחד שמתאר אותם. אז בכלל אני מפספס פה, אבל אני מקבל שם איזשהו קיבול. אוקיי? שאני יודע שהוא יחסי ל-W ול-LDIF. אז כרגע חיברתי את שניהם לגראונד. אוקיי. איזה עוד קיבול יש לי? בסדר? אז אני סתם מסתכל רגע פה, ואני רואה שיש פה... רגע. אני מסתכל פה על שני הקיבולים האלה, GS, ואין בהם את האות D. אז הם לא מעניינים אותי, נכון? כי הם לא משפיעים על הצומת הזאת. אבל, מה עם הקיבולים האלה? גם אגב, הסורס לבודי לא מעניין אותי, כי אין לו D. זה מעניין אותי. CG ל-D, נכון? כי הוא כולל את האות D. זה אומר שהוא משפיע פה. ועכשיו יש לי בעיה. כבר אף אחד מהצדדים האלה הוא לא מתח קבוע. הוא מתח שבזמן השינוי שלי אני הולך לשנות מ-0 ל-VDD, ומה הולך לקרות במוצא? הולך מ-VDD ל-0, נכון? זאת אומרת, זה הולך להיות קבלים שהולך להיות עליהם שינוי על שני הצמתים, וזה משגע אותי, נכון? אבל יש מישהו ששמעתם עליו בטח באנלוגים שקוראים לו מילר. שמעתם על אחד כזה? אז הוא קבע איזשהו חוק שהוא מתאר את היחס בין קבלים שנמצאים על שני צדדים של משהו שעושה הגבר. אוקיי? אפשר לראות במקרה הזה משהו נורא מעניין במילר. אם יש לי צומת אחת שעולה בדלטה V, וצומת השנייה שמחוברת דרך קבל שיורדת בדלטה V, אז לי מותר לנתק את את החיבור הזה ביניהם ולחבר אותם בצורה כזאת שיש לי צומת אחת עולה בדלטה V, צומת שנייה יורדת בדלטה V, אבל לשני הצמתים האלה מחובר פעמיים הקיבול. אוקיי? איזה מהם מעניין אותנו פה? לא CG לגראונד, אלא CD לגראונד. רק זה. אז מה אנחנו יכולים לעשות? ומה קרה בעצם בפעולה שלנו? אנחנו העלינו את הכניסה והורדנו את המוצא. נכון? בין 0 ל-VDD ו-VDD ל-0. אז אפקטיבית, מה יכולנו לעשות? למחוק את ה-CGD הזה, למחוק אותו, ולרשום אותו פעמיים CGD פה. בסדר? אז מה שהיה לי במקור זה היה הקבל הזה CGD, שהצד הזה עלה והצד הזה ירד. מילר אומר שבמקרה הזה מותר לי למחוק אותו ולשים פה פעמיים הקיבול הזה ופה פעמיים הקיבול הזה, ואני מקבל את אותו דבר. אז זה מה שאני עושה. לא, לא עשיתי עוד שינוי. אוקיי? סך הכל, מה אני מקבל? לא. סך הכל, מה אני מקבל פה? בסדר? זה היה השער שלי. אוקיי? אכפת לי רק ממה שמחובר לפה. כלומר,
אכפת לי מהקבל הזה שקוראים לו C D B של ה-NMOS, אכפת לי מהקבל הזה שקוראים לו C D B של ה-PMOS, ואכפת לי מהקבל הזה שנקרא C G D של ה-NMOS, ומזה שנקרא C G D של ה-PMOS. זה כל הקבלים שאכפת לי מהם, נכון? מה עשינו כדי לפתור את כל הסיפור הזה? באנו ואמרנו, אוקיי, הבחורצ'יק הזה הוא מחובר ל-VDD קבוע, נכון? זה VDD. אז מה אנחנו עושים? אנחנו מעבירים אותו לכאן. היה לנו, מעבירים אותו לפה, CDB של ה-PMOS. זה, הוא גם ככה מחובר בין ה-out ל-ground, נכון? זה ground. אז פה, CDB של ה-NMOS. אוקיי? מה עשינו עם זה? אמרנו שזה עלה וזה ירד, אז זה היה מילר, נכון? אז אני יכול לנתק אותו, ופה מה יש לי? CGD של ה-NMOS כפול 2. וכנ"ל אותו דבר על זה, ולכן יש לי פה CGD של ה-PMOS כפול 2. סך הכל מה קיבלתי? C אינטרינזי של הדבר הזה שווה CDB N פלוס CDB P פלוס פעמיים CGD N פלוס CGD P. שאלות לגבי הקיבול האינטרינזי. עוד פעם, ניתוח כזה אתם לא תידרשו לעשות לבד, אבל עכשיו אתם אמורים להבין שקיבול המוצא, קיבול האינטרינזי של הדבר הזה, מה שנכנס לתוך הנוסחה הזאת שזוכרים TP0 שווה ל-0.69 R equivalent כפול C אינטרינזי. ה-C אינטרינזי הזה הוא מורכב מקיבולי הדיפוזיה לבלק, שזה הקיבולים האלה של ה-bottom plate וה-side walls וכל זה, אוקיי? והוא כולל את הקיבול שעובר בין השער ל-overlap הזה, אוקיי? הוא אפילו מגביר את הקיבול הזה, הוא פעמיים הקיבול הזה. אבל הקיבול הזה מאוד קטן, אז בעיקרון זה הקיבול ה... הכי רציני כאן. כן. נכון, צודק. חכה ואני אנסה להתייחס לזה. שאלה מצוינת, חכה עם זה כי זה מבלבל אותה. אוקיי? עוד לא אמרתי כלום על זה נראה. אם אני לא עונה על זה עד סוף הפרק הזה בשיעור הבא, תזכיר לי, כי זה נושא חשוב שאני צריך להגיד אותו. בגדול אני אגיד לך, טוב, נזניח אותם, אבל אני אסביר לך למה. בסדר? אוקיי. אז עכשיו אנחנו, זה היה האינברטר שלנו, חישבנו מה הקיבול האפקטיבי פה באמצע, נכון? האינטרינזי כאן. עכשיו מוסיפים C-Wire, ומה יש לנו פה? C-In של הבא, נכון? ופה אכפת לנו מה-C-Gate. בסדר? C-Gate זה כל ה-C-ים שכתוב עליהם G. אוקיי? אז האם למשל זה מעניין אותנו? לא מעניין אותנו. אוקיי? האם מהסורס לבלק פה מעניין אותנו? זה בטח לא מעניין אותנו, כי שני הצדדים זה VDD. אוקיי? אז זה לא מעניין אותנו, זה לא מעניין אותנו. מה מעניין אותנו? מעניין אותנו זה, ומעניין אותנו זה, ומעניין אותנו גם זה, נכון? אהה. וזה בעייתי נורא. אוקיי? למה זה בעייתי? כי פה הם כולם עוברים שינויי מתח במהלך המהלך הזה, נכון? אבל בגדול, אם ניקח בממוצע כזה בערך, בסדר? בממוצע בערך, בסופו של דבר, הם מצטיירים להיות COXWL. כן, נכון, באיזשהו שלב שזה נכנס לרוויה, אז שתי שליש. אבל יכול להיות שזה לא כל המהלך. נכון, יש פה אוברלאפים, אבל אם אני לוקח L drone במקום L effective, זה כולל את האוברלאפים. אוקיי? אז בסך הכל אני יכול להגיד שפחות או יותר, וזה מקל עלינו את החיים מאוד, כל הקיבול כניסה הזה, למה הוא שווה?
הוא שווה ל-WLN כפול COX ועוד WLP כפול COX. הקלנו על עצמנו בחיים, נכון? אוקיי. ועכשיו יש לנו קיבול בין פה לפה. מה אנחנו עושים עם קיבול כזה? אנחנו אומרים, לא אוהבים אותו, ובציור לא עשיתי את זה, אז אנחנו מוחקים אותו מפה ורושמים פה. CGP2. אוקיי. והשאלה באה, מה עם המילר? נכון? היה לנו בעצם פה, אנחנו הסתכלנו, אמרנו שה-CGD1 הזה, הקיבול שהיה כאן, עשינו לו מילר, מחקנו אותו ורשמנו פעמיים פה, נכון? מה עם הבחורצ'יק הזה? אוקיי, אז יש פה גם איזשהו טריק כזה. בסדר? לא ציירתי את זה כאן. אבל יש פה איזשהו טריק כזה שהתוצאה שלו, שאנחנו לא מתייחסים למילר, אפשר להתייחס אליו, אבל לא צריך. למה לא צריך? כי בעצם הראשון עושה ככה, נכון? האמצע עושה ככה, בסדר? מה השלישי עושה? מה הצומת השלישית עושה? ככה? אוקיי, אז הוא לא עושה ככה, למה? כי מתי נגמר הזמן שלנו? בואו נשים, אוקיי, בואו אני אסמן את זה רגע, לא השארתי לעצמי מקום. יש לי צומת A, B, C. אוקיי? צומת A עולה, בסדר? זה צומת A. צומת B, מה קורה? בזמן שזה עבר את VM נניח, אז זה מתחיל לרדת. מתי נגמר ה-TPD שלנו? זה צומת B. מתי נגמר ה-TPD שזה כל הקיבול שאנחנו מחפשים? פה, כשזה עבר VDD חלקי 2, נכון? מתי זה התחיל לעלות? צומת C. בעצם כשזה עבר את VDD חלקי 2, אז רק זה מתחיל בגדול. בערך. אוקיי? זאת אומרת, איזה סווינג קרה על קיבול מילר כאן? זה ירד בעצם פה בחצי VDD. ומה קרה לצד הזה? הוא נשאר באפס. אז לא היה פה ממש קיבול מילר. נשאר בגראונד. אז לא צריך להוסיף אותו פעמיים. אם אתם מוסיפים אותו פעמיים, אנחנו לא לוקחים את זה כטעות. בכל מקרה גם הקיבולים האלה הם יחסית קטנים, האוברלאפים, אז זה לא משנה. בקיצור, אפשר להזניח את קיבול מילר פה, זה השורה התחתונה. אמרתי לכם שיש פה הרבה נפנופי ידיים. אוקיי. אז לסכם את הדבר הזה. בסדר? לסכם את זה, מה קיבלנו בקיבולי גייט? זה היה הקבל האינברטר שלנו. נעשה את זה כמה שיותר מהר. כי בטח השניים יקפצו עלינו להיכנס לכיתה. אוקיי? זה היה הזה שלנו. מה שאנחנו עושים, אנחנו באים אומרים, תראו, כל הקיבול CGSN ו-CGSP שווה בערך למה? W כפול L כפול COX שווה בערך ל-WLCOX. ואנחנו משאירים את זה בזה, אומרים שזה מספיק טוב שזה שווה לזה. אוקיי? הקיבול הזה, CGDP ועוד CGDN. מה אנחנו עושים איתו? אנחנו לוקחים אותו פעם אחת כ-CGDP. יותר מזה, זה כבר בתוך ה-L-Drone הזה הוא כבר נמצא, אז אפשר אפילו להתעלם ממנו. אוקיי? ואת זה אנחנו מוחקים אותו ורושמים אותו גם פה. זאת אומרת CGSP. אז בסופו של דבר, מה יש לנו ב-V, זה V-Out, כן? V-Out. מה יש לנו ב-V-Out? אנחנו מקבלים CGSP שווה ל-WLCOX ו-CGSN שווה WLCOX, ומי שירשום גם פה CGD P פלוס CGDN, אוברלאפ, אנחנו נקבל את זה. אין בעיה.
גם מי שירשום פה פי 2 גם מקבל את זה. אוקיי, עכשיו השאלה הייתה, טוב, לסיכום, בסדר? אפשר, כן, אין לנו זמן כל כך. אני אחזור על זה בתחילת השיעור הבא וגם תראו את זה בתרגול, אבל... לא התקתם? רגע, יש בעמוד הבא יש סיכום של הכל. אוקיי? כסיכום, מה שאפשר להגיד, בסדר? שכל הקיבול הוא פעמיים מילר של הכניסה, קיבולי דיפוזיה של הכניסה, של ה, כאילו הסטייג' הדרגה הראשונה, קיבולי השער של הדרגה השנייה, וקיבול הווייר. אוקיי? הייתה שאלה נוספת אחת, שבזה אני אשחרר אתכם, ונחזור על זה זריז בתחילת שיעור הבא. C-Wire. השאלה האחרונה הייתה, רגע, מה הייתה השאלה האחרונה? השאלה הייתה, מה קורה במעבר בין ליניארי, סטוריישן, שאנחנו מחלקים את זה חצי לפה וחצי לשם וכאלה. אוקיי? אז שימו לב, במצב הראשוני, בסדר? כש-Vin שווה 0, מה יש לנו בתוך המעגל? יש לנו פה 0 ופה 0, זה אומר שזה... שזה בסטורי, בקאט-אוף, וזה ב... מה העליון? בליניאר. אוקיי? מה יש לנו בסוף? 1. זה ב... ליניאר, וזה בקאט-אוף. בשניהם, מה המצב שלנו? COXWL. האם יש זמן שבאמצע אנחנו בסטוריישן? כן, אבל הוא קצר. הוא עוד יותר קצר כי רק מחכים ל-VDD חלקי 2. זאת אומרת שפחות או יותר אנחנו יכולים להניח שזה פשוט שווה ל-COXW חלקי F. בסדר? אז ככה גם נופפנו את הדבר הזה ופיתחנו מודל שאפשר לעבוד איתו. קט לנו, כן. בוא לפה, אני אראה לך. טוב. טוב. אז להכניס אתכם חזרה לעניינים, מה שהתחלנו בעצם לפני שבועיים בהרצאה הקודמת, זה היה לדבר על קיבולים, רק להזכיר עוד יותר, אמרנו שבגדול אנחנו יכולים למדל את המהפך סימוס בתור איזושהי מערכת RC מסדר ראשון, ראינו דרכים להוציא את ה-R equivalent של הדבר הזה בטעינה או בפריקה, ונתנו איזשהו מודל מאוד גס של מה זה ה-C, ובהרצאה שעברה התחלנו לצלול בעצם למה זה ה-C. האמת היא שהכנתי את השקפים העצובים האלה ועשיתי דופליקייט ולא משנה, התבלבלתי פה בסדר, אז הכותרת הזאת היא שפה, זה אמור להיות בשקף הבא, אבל לא נורא, אני אסביר את מה שרציתי להסביר, רק להזכיר לכם את העניין הזה. אז התחלנו בלצלול לתוך הדיווייס עצמו ברמת המלם ולבנות מודל של הדיווייס, ואנחנו זוכרים שבעצם הדיווייס שלנו נראה ככה, משהו כזה, שיש לנו פה את האוקסייד ופה את הפוליסיליקון, ואמרנו שבגדול אנחנו רואים שני סוגים עיקריים של קיבול, שהקיבול האחד זה בין הגייט, שזה כאן, לבין הצ'אנל. כשהצ'אנל, הבעיה שזה תלוי במוד העבודה, כי לפעמים יש תעלה של אלקטרונים, לפעמים זה כאילו תעלה של, לפעמים זה חומר מסוג P, או אפילו תעלה של חורים כזה בערך באקומולציה.
אבל אז והתחלנו לתאר את הדבר הזה, ותכף נכתוב מה המסקנות שלנו היו. והסוג השני של הקיבול זה שהיה לנו, אם זה היה N פלוס וזה היה P, היה לנו פה קבל, ולכן היה לנו פה קיבול דיפוזיה, קראנו לזה, או CDB או כל מיני כאלה, CDB, וזה נגיד אם זה היה D וזה היה S, אז פה זה היה CSB, וזה קיבול שנגרם מדיודה בממתח אחורי. ומבחינת הגדלים אמרנו שמה שמשפיע על ה-C-Gate, על ה-C-Gate ל-Channel, שזה יכול להיות או ל-Source ו-Drain או ל-Body כתלות בעמוד עבודה, אמרנו שזה מושפע מבעצם שטח הפנים של ה-Gate, כמה חפיפה פה יש באיזשהו סוג של קבל לוחות, ולכן אמרנו ש-C-Gate הוא משהו כמו C-Ox כפול W כפול L, כש-C-Ox, מה זה היה? זה היה אפסילון חלקי T-Ox, נכון? אפסילון אוקס חלקי T-Ox, שזה בדיוק מודל של של C-Parallel Plate, של של קבל לוחות. זה אמרנו מבחינת הגייט, ולכן ככל שאנחנו מגדילים את הדיווייס שלנו מבחינת גם לנקט וגם ויט, אנחנו מקבלים גידול של C-Gate שיהיה תכף לקיבול הכניסה. דבר שני, היה לנו את הדיפוזיות האלה, שמה שהשפיע באמת על הגודל שלהם זה היה השטח חפיפה שבין כל הבריכה הזאת לבין מה שזה יושב בתוכה, ולכן זה היה תלוי מאוד ב-W של הטרנזיסטור, כי ככל שה-W נהיה יותר גדול, זה נהיה יותר גדול, אבל הדבר השני שזה היה תלוי בו, זה היה L-Diff, ולא קשור בכלל ל-L של התעלה עצמה. מה שכן, אמרנו שהקיבול האחורי הזה הוא מאוד תלוי במתח שאנחנו מפעילים על הדיפוזיה, ולכן זה מאוד משתנה, ובדרך כלל בקורס הזה אנחנו פשוט ניתן לכם מספר CDB שווה 1 פמטו פרד או משהו, כי קצת מתחיל להסתבך אם מתחילים לנסות לעשות איזה שהם מודלים. עם זאת, זאת אומרת, ספייס עושה מידול של כל שנייה וכל פיקו שנייה ופיקו שנייה מה קורה עם הקיבול שם ואיך הוא משתנה. אנחנו ניתן איזשהו מספר מייצג. אמרנו שאסור לשכוח עוד סוג אחד של קיבולים פה, שזה קיבולי האוברלאפ בעצם, שאמרנו שהדבר הזה בעצם נכנס פנימה, בכוונה הוא נכנס פנימה, אבל זה קורה בגלל תהליך הייצור, ויש פה איזשהו שטח שהגייט הולך לדרין עצמו, CGD אוברלאפ ואיזשהו CGS אוברלאפ, וה-L שלו, האורך הזה, הוא קבוע, זה משהו שנוצר בגלל הפרוסס, ולכן איזה פרמטר מבחינתנו בתור מתכננים חשוב? ה-W. ככל שנגדיל את ה-W, זה גם כן יגדל. ואנחנו נותנים איזשהו מקדם פה שהוא בפרדים למטרים, וצריך להכפיל אותו ב-W כדי להפוך אותו לפרד. בסדר? סיכמנו בעצם את כל הסיפור הזה של הצלילה לתוך הדיווייס באיזשהו מודל שאמר, אוקיי, אם אנחנו בקאט-אוף, אז כל הקיבול גייט מהו? CG לבודי, כי אין צ'אנל, והוא שווה ל-COXWL, נכון? למרות שזה לא היה נכון, כי אם הסתכלנו, ראינו שככל שהגדלנו את VG עד שהגענו ל-VT, הייתה ירידה פה. אז אנחנו לוקחים כסתם, הנקודה הזאת זה כאילו קאט-אוף. זה לא נכון, אבל זה נותן לנו איזשהו דרך להתעסק עם זה בצורה נוחה. הנה, זה משתנה מאוד, ככה עובד קבלמוס. מה קורה ב-VT? פתאום התעלת אלקטרונים נוצרת פה, ולכן המרחק בעצם בין הגייט לבין הצד השני של הפרלל פלייט קפסטור הזה קטן פתאום, ולכן זה הולך חזרה לאותו COXWL הזה, נכון? זאת אומרת, כאשר יש לנו לינארי, אנחנו אומרים ש-CGC שווה ל-COXWL, אבל מה זה CGC? זה בעצם, אין לנו C. ה-C הזה, זה, הטרמינלים של הטרנזיסטור שלנו הם S ו-D. אז אנחנו החלטנו שרירותית לחלק חצי וחצי, נכון? אז אמרנו, בעצם מה שזה אומר זה ש-CGD שווה ל-CGS שווה לחצי COXWL. מה קורה עם זאת באזור של saturation? יש לנו pinch off, נכון? ולכן אין פה בכלל חיבור בין ה-gate לדרין.
לצורך העניין, בין התעלה לדרין, ולכן הכל נופל בצד הזה, אבל זה יותר קטן. בעצם אם מסתכלים על זה, הוא מתחיל לרדת, והוא מגיע פחות או יותר לשתי שליש, COXWL, ולכן שרירותית אנחנו לוקחים את הנקודה הזאת, אומרים בסטוריישן, לא קשור ל-Velocity Saturation, בסטוריישן בגלל פינצ'וף, אז אנחנו אומרים CGD שווה 0, ו-CGS שווה שתי שליש COXWL. ובכל המצבים, יש לנו CDB ו-CSB שהם נתונים, ויש לנו CGS overlap ו-CGD overlap. הם קיימים בכל המצבים לא תלו. עד כאן, זה היה תזכורת מהירה. כן. למה רוויית מהירות לא משפיעה על הקיבולים? רוויית מהירות תופעה שהיא לא קשורה למבנה של הצ'אנל. היא קשורה לתנועה של אלקטרונים בתוך הצ'אנל. אוקיי? ולכן כל מה שהסברנו פה בנפנופי הידיים על הפיזיקה של הדבר הזה, זה לא קשור למה המהירות של האלקטרונים האלה זזים. אוקיי? מה שגרם לנו להבדל בין סטוריישן ללינארי זה היה פינצ'וף. פינצ'וף יקרה בלי קשר לאם יש רוויית מהירות או לא. בסדר? אוקיי. השקף הבא, למה הוא לא עובר לי? אוקיי. אז הכותרת פה זה אמור להיות הכותרת של העמוד הקודם, אבל שער הכתב זה נכון למה שרציתי להגיד. אז אחרי שצללנו ודיברנו על הטרנזיסטור בתור טרנזיסטור, מה שיותר חשוב זה איך, כאילו לנו, זה לצאת מרמת הדיווייס ולהסתכל על רמת השער, ואיך הקיבולים המסובכים האלה והנוראים האלה משתלבים בתוך איזושהי שרשרת לוגית. ואז לקחנו בעצם איזשהו מערכת של דוחף ועומס, אוקיי? ורצינו לדעת מהו C equivalent פה במרכז, שאפשר להשתמש בו בסוף, שאם אנחנו יודעים את ה-R on של זה, אנחנו יכולים להגיד TPD שווה 0.69 R equivalent C equivalent. בשביל זה אנחנו מנסים לשערך מה זה הדבר הזה. לא במדויק, במדויק יש לנו את ספייס שיחשב לנו, אבל פחות או יותר, ולהבין את ההשפעות. מה שיותר חשוב לי, בתור המרצה שלכם, שמעביר לכם את הדברים, להבין איזה קבלים פה, איזה, בעצם אם אני אשנה את W או את L של הטרנזיסטור, ואני אשים שם שער גדול או שער קטן, איזה מהקיבולים האקוויוולנטיים יושפע. להגיד מה הערך המדויק שלו, יש סימולטור, זה מורכב מדי לעשות על דף, בסדר? כן, אפשר לעשות את זה ברמת דיווייס בודד, אפשר, אבל זה לא מה שאני מנסה להראות לכם. אני רוצה שתבינו בסוף, שתקבלו הרגשה, מה משפיע על מה. אם תבוא ותגידו, בוא נגדיל את האל פה, מה קורה, על מה זה ישפיע. אני רואה שיש לי TPD ארוך מדי, איזה דברים כדאי לי לעשות כדי לנסות לשפר את זה וכו'. אז אנחנו מנסים לשערך מה C equivalent שמשפיע לנו על הדיליי. ולכן כל הוויכוח הזה שאני מתאר עכשיו, הוא רק לגבי פעולה נורא ספציפית שהייתה מדרגה בכניסה והמדרגה גרמה לשינוי שבין 0 ל-VDD חלקי 2. אחרי VDD חלקי 2 לא אכפת לי מה C equivalent. אוקיי? ואז אמרנו שקודם כל אנחנו צריכים למדל את הדבר הזה כיש פה קיבול מוצא אינטרינזי של הבחורצ'יק הזה, שגם אם הייתי מנתק את כל שער המערכת, זה היה עדיין שמה, כי זה הקיבולים של הטרנזיסטורים שמרכיבים את הדוחף. יש לי קיבול כניסה של הדבר הזה, אוקיי? קיבול כניסה, ומה מחובר פה? מחוברים פה בעצם גייטים של טרנזיסטורים, נכון? אז זה קיבולי גייט. זאת אומרת, הדבר הזה זה ה-G של השער השני, ה-G'ים. והדבר הזה זה ה-D'ים של הצד השמאלי. אוקיי, ויש לי את ה-C-Wire, ש-C-Wire אנחנו לא נכנסים לניתוח שלו בקורס הזה, הוא מאוד מאוד חשוב, אבל פה או שניתן לכם מספר או שנגיד לכם להזניח. בסדר? ואז התחלנו להגיד מה מרכיב את הדבר הזה. ואמרנו שאם אני מצליח באמת להגיד שיש את שלושת הקיבולים האלה, את הקיבול מוצא של הראשון, את הקיבול wire ואת הקיבול כניסה של השני, הם כולם במקביל והטרמינל השני שלהם לאדמה, אז מותר לי לחבר אותם ביחד, ואני מקבל את ה-C load שווה C out to C wire פלוס C in, כאשר אם יש פה fan out גדול, הרבה שערים כאלה, אז זה N פעמים C in, או סיגמה של כל ה-C in. ואז התחלנו ממש לצלול לתוך הדבר הזה, וראינו
שיש פה, זה הדוחף, אוקיי? וזה הנדחף, או העומס. ורצינו לנתח מה קורה פה. אז דבר ראשון, ציירנו את כל הקבלים, אז מעניין אותנו מהשער הזה איזה קיבולים שמחוברים לדריין. אז מבחינת דריין, זה הדריין, נכון? הוא מתחבר פה בעצם לבלק שמחובר ל-VDD, בסדר? אז זה CDB, אוקיי? כנל יש פה גם כן את הבלק שמחובר לגראונד, והדריין מחובר לזה, זה CDB, נכון? זה של ה-PMOS וזה של ה-NMOS, אוקיי? האם זה עניין אותנו? למה? כי הוא לא מחובר בכלל לצומת הזאת, נכון? אז מחפנו אותו. בסדר? מה כן מעניין אותנו עוד מכל זה? נכון, CGD. CGD של ה-P ו-CGD של ה-N. אוקיי? והבעיה היא ש-CGD הזה הוא בין איזשהו מתח משתנה V-IN פה, לאיזשהו מתח משתנה V-Middle או V-Out או whatever פה. ואנחנו לא אוהבים מתחים משתנים, אנחנו רוצים שהכל יהיה בין C-Out הזה לאדמה. אז מה אנחנו עושים? מפעילים את כלל מילר שאומר שזה הולך לעשות ככה, זה הולך לעשות ככה, ולכן זה כאילו ששניהם מחוברים לאדמה רק בגודל פי 2. אז נוצר פה משהו פי 2, אבל הוא לא מעניין אותנו כי הוא לא מחובר למוצא, אבל נוצר פה משהו שהוא פעמיים אותו CGD של ה-N פלוס CGD של ה-P. ויש לי בלגן של מקום פה. בסדר? זה היה מילר. מה עשינו עם הבחורצ'יק הזה שמחובר בין ה-Out ל-VDD? פשוט אמרנו שגם VDD וגם Ground הם איזשהו סוג של מתח קבוע, ולמשל אם היינו עושים ניתוח AC, היינו אומרים שהמתח הקבוע הזה לא מעניין, אז הרבה פעמים אפשר פשוט למחוק את זה ולהגיד ששניהם היו לאדמה. אז מחקנו את זה פה והוספנו את זה לאדמה. זה היה מבחינת ה-C-Out. אוקיי? גם ראיתם את זה עוד פעם בתרגול, כל זה זה רק חזרה זריזה. מבחינת ה-C-In, מה שאנחנו רואים בכניסה כאן, אז פה יש הרבה יותר מרכיבים. למה? בואו נשנה עוד פעם צבע, כדי שיהיה יותר בלגן בבלגן. אז היה לנו את זה ואת זה, נכון? היה לנו באמת את אלה שעושים את ה-feed-through הזה, שהם הולכים מה-input ל-output, אוקיי? יש את מה שהולך לאדמה, כאילו לבלק, נכון? יש פה מלא, אלה לא מעניינים אותנו, זה לא מעניין אותנו. ויש פה מלא רכיבים. מה אמרנו כמסקנה הכללית רלוונטית מכל הרכיבים האלה? בגדול, אפשר להגיד שזה פחות או יותר שווה ל-COX-WL. אוקיי? כן, זה עובר בין ליניארית לסטוריישן, לקאט-אוף, לפעמים זה לאדמה, לפעמים זה לסוס, לפעמים זה לדריין. אולי יש פה מילר כי זה עולה וזה יורד או משהו כזה, אבל אולי המילר כבר לא כל כך משפיע כי עד שזה עולה זה לא זז. ובסך הכל, אם נוסיף את כל האוברלאפים והצ'אנל, בואו לא נסתבך ונגיד COX-WL, כפול כמובן ה-WL של זה ועוד ה-WL של זה. בסדר? גם ראיתם את זה עוד פעם בתרגול. בטח תקבלו שאלות בבוחן על הדבר הזה. עוד פעם, אני רק אומר, מה שהייתם צריכים להפיק מכל זה, זה לאו דווקא את הנוסחה של איך לוקחים ומוצאים מה הקיבול באמת. כי הקיבול באמת הוא יהיה מאוד שונה לכל שער שנראה בשיעור הזה ובשיעורים הבאים. אוקיי? אבל זה נותן לכם דוגמה, עכשיו אתם כן מבינים, אם אני עכשיו מגדיל את השער הדוחף, בסדר? כי ראינו שאם אני מגדיל שער דוחף, זה דוחף יותר טוב את המוצא. איך זה משפיע לי על הקיבול שאני דוחף? אני מגדיל את W, זה מגדיל אותו. למה זה מגדיל אותו? כי ה-CDB שלו גדל, כי ה-CDB שזה שני אלה בעצם גדל מאוד, וזה יעית את השער, אז אני לא יכול להגדיל יותר מדי, כי זה יעית אותי וכו'. בסדר? אוקיי. אז אם עשינו את שני הדברים האלה, לא מגיב לי הזה. אז אנחנו יכולים לעבור למה שהרבה הרבה הרבה יותר מעניין, וזה בעצם הכניסה שלנו פה בקורס לתכנון הנדסי. לכן זה נורא מעניין. אני מקווה שגם אני אצליח להעביר לכם את זה בצורה יחסית מעניינת. יש פה הרבה טכניקה שזה תמיד אוהבים כי יש מה לפתור במבחן,
אבל בתכלס, אם אני נותן לכם עכשיו בעיה הנדסית, שזה, אוקיי, יש לי את כל הבלגן הזה להעביר, אתם עם המסעית הזה, איזה מסעית אתם תבחרו להעביר את זה? והסינים כנראה פה הם בחרו בצורה מעניינת לעשות את זה. אז מה שאנחנו מדברים פה, זה שעד עכשיו לא דיברנו על זה שיש לנו עומס במוצא. היה לנו עומס מאוד קטן, אולי זה היה שער אחד, אולי זה לא היה מעומס בכלל, בדרך כלל פיתחנו את המודלים שלנו על מודל של שער אחד במוצא, כדי להגיד משהו בסיסי ופשוט, אבל הרבה פעמים יש לנו עומסים יותר גדולים. מישהו יכול לנחש, נגיד, מה זה עומס יותר גדול? מה יגרום לנו לעומס גדול במוצא? נכון, אז אחד, זה אם אני עושה איזושהי לוגיקה, שלא משנה, אני מייצר איזשהו מוצא של סוכם, לא יודע מה, באיזשהו נקודה בתוך המערכת שלי, והמוצא הזה צריך להיות הכניסה של מלא מלא לוגיקות, נכון? אז הפאנאוט שלי הולך להיות גדול. לא רק הפאנאוט, יכול להיות שאני נמצא באיזושהי נקודה בצ'יפ, לא משנה, נניח פה, והמוצא יצא פה, הוא צריך להיכנס לאיזשהו שער פה בצד השני של הצ'יפ, וזה צריך לעבור דרך ווייר נורא ארוך, באורך של חצי סנטימטר או משהו כזה, שזה מאוד מאוד ארוך כשאני מדבר על ננומטרים, ולכן הקיבול של הדבר הזה מאוד גדול. אוקיי? אז זה יכול להיות פאנאוט או קיבול של ויירים. מה בכלל בסדרי גודל אחרים ובאמת בעייתי מבחינתנו? מבחינת גודל של העומס? תנסו לחשוב אולי קצת מה הגדלים של הקבלים שאתם משתמשים בהם במעבדת אנלוגים או במעבדת חשמל שעשיתם. איזה גדלים? מיקרופרדים, נכון? אתם יודעים מה הגדלים של הקבלים שאני נותן לכם כל הזמן? פמטופרדים, לא ננו, פמטו. אוקיי? פיקופרד בצ'יפ זה ענק, ענק, ענק. אז איפה אתם יכולים לראות שרמזתי על איזושהי בעיה? שם זה יפה, אבל מה זה שם? תראו, מה קורה עכשיו בצ'יפ הזה, בסדר? אני צריך לדבר עם צ'יפ אחר. או אני צריך לדבר, לא משנה, אם שמתי את ה-USB פה, תקעתי אותו, ה-USB צריך לדבר עם איזשהו צ'יפ בפנים. מה המרחק ביניהם? גדול, אוקיי? זה יוצא החוצה מתוך הצ'יפ. הקבלים שם הם בגדלים של כנראה פיקופרדים, בסדר? אולי אפילו יותר מזה. ואם אני בנוי לדחוף פמטופרדים או משהו כזה, אז פתאום פיקופרדים או whatever זה עומס ענק, זה עומס בכמה סדרי גודל יותר גדול ממה שכל הניתוח שעשינו. אוקיי? אז באמת בין צ'יפים, באמת העומסים, הקיבולים מאוד מאוד גדולים. אוקיי? והשיטה הזאת שאני מלמד אתכם עכשיו, בהחלט שמדברים על IOs, על דברים שמדברים בין אינפוטים לאוטפוטים של צ'יפים, תמיד משתמשים בשיטות כאלה לדחוף עומסים. אוקיי, אז רק תזכורת של מה שכבר עשינו, אבל עוד פעם אני רוצה להזכיר כי זה מהווה את הבסיס של הניתוח שנעשה. אז באמת אנחנו אמרנו שזה המודל שלנו, אוקיי, ובמודל שלנו אנחנו הסתכלנו על ה-C-out של השער הדוחף, אמרנו שזה C-intrinsy, זה משהו שקיים שם, אני לא יכול להשפיע עליו מבחינת, כאילו אני לא יכול להעיף אותו, הוא פרזיטי, הוא intrinsy, הוא לא קשור לעומס שלי, תמיד שם. נכון? וחוץ מזה יש לי את ה-C-wire ואת ה-C-in של המוצא, שזה ה-C-extrinsy. כל מה שאני מחבר, כל העומס שלי זה שני הדברים האלה. ובדרך כלל לא נדבר על C-wire כי זה יתווסר, אני אראה לכם אולי אחר, זה פשוט מוסיפים את הגודל של הפרדים שיוצא, בסדר? אבל בגדול זה extrinsy, זה משתנה, זה כתלות באיך אני מחבר את הדבר הזה במערכת, וזה intrinsy קיים כל הזמן. אוקיי? אז עכשיו, מה הכי נוח לעשות? זה לכתוב פשוט את ה-TPD, זה ה-R equivalent של הפול-אפ או הפול-דאון של הדרייבר, שכבר חישבנו אותו לפני כמה שיעורים, אוקיי? ואמרנו שאנחנו יכולים, את ה-R equivalent, מקבלים עכשיו טרנזיסטור חדש, והם מוצאים ה-R equivalent שלו, בסימולציה מאוד פשוטה, בסדר? וזה כפול כל ה-C-load הזה, כל ה-C-equivalenty הזה שעשינו עכשיו, שדיברנו על זה בשקפים הצהובים. ולכן אם C load הזה שווה C intrinsy פלוס C extrinsy, אז זה הביטוי שלנו, נכון? עד כאן ממש טריוויאלי פשוט, אבל אינטואיטיבית מה שזה אומר שה-TPD שלנו, ככל שאנחנו מוסיפים יותר C extrinsy, מה יקרה? יגדל, וזה הגיוני, כי זה כמו, עוד פעם, יש לנו צינור, והצינור הזה יש לו משנה נזילות, או הוא צריך להתמלא בעצמו, יש לו את
קיבול האינטרינזי שלו, אבל כשאנחנו באים ומנסים עם הצינור הזה למלא איזושהי בריכה, אז ככל שהבריכה תהיה יותר גדולה, ייקח לנו יותר זמן למלא את הבריכה. ברור, נכון? אותו דבר, פה הצינור שלנו יש לו מטענים, והבריכה שלנו זה קבל. בסדר. אז איך אמרנו שאנחנו מטפלים בבעיה הזאת? אמרנו שאחד הדרכים הדרך שנראית לנו הגיונית, זה לקחת את את הטרנזיסטורים שלנו, ומה נעשה? נגדיל אותם. נכון? אמרנו שתמיד אנחנו עם בטא שווה ל-2, אבל אם נגדיל את זה S כפול WP וזה S כפול WN, אז הטרנזיסטורים האלה נהיו יותר גדולים. מה קרה להתנגדות שלהם אם עשינו אותם יותר גדולים? קטנה PN פחות או יותר, סבבה, זה האקוויוולנט, קטנה האקוויוולנט חלקי S, PS, אבל הקיבול, בגלל שההגדלה של הטרנזיסטור זה בעצם ההגדלה של ה-W שלו, מה קורה לקיבול מוצא, שזה הקיבול האינטרינזי? גדל גם כן, נניח לינארית, PS. אז ה-C אינטרינזי החדש הוא S פעמים C אינטרינזי, וה-R אינטרינזי, ה-R אקוויבלנט החדש הוא R חלקי S, אוקיי? וכשבאנו ולקחנו את הקיבול שהוא unloaded, שאין לו שום עומס, ראינו ששני הפקטורים האלה בעצם הם מבטלים אחד את השני, זה וזה מתבטלים, ונשארנו עם F69RC של הבסיסי, נכון? וזה לא משנה, כהוא זה כמה נגדיל את הטרנזיסטור, את השער הבסיסי, את האינברטר הבסיסי, בטא שווה ל-2, תמיד נשאר עם איזושהי השעיה פרזיטית, התחלתית, מינימלית, של 0.69, ה-R מינימום כפול ה-C מינימום, או משהו כזה. כי ככל שנגדיל את השער, פחות או יותר, הקיבול במוצא שהוספנו יבטל אחד את השני. אוקיי? ונקרא מעכשיו לדבר הזה TP0 או TP-Inverter, יש לנו כל מיני שמות שאנחנו זורקים, אבל ברור לנו שיש איזשהו משהו שאנחנו לא יכולים לשפר אותו. זה השעיה המינימלית שלא שמנו אף בריכה, כמה זמן לקח למלא את הצינור במים. בסדר? אוקיי. אבל כמובן שזה לא נכון ברגע שאנחנו מוסיפים עומס במוצא. כי העומס הזה הוא לא מוכפל, הגודל של שאני מגדיל את השער שדוחף, אני שם צינור יותר רחב, זה לא אומר שהגדלתי את הבריכה. ולכן הבריכה כן תתמלא יותר מהר, ובאמת אם אני לוקח לא ש-C extreme זה שווה ל-0, אז 0.69 R equivalent חלקי S, כפול רק, בקיבול ה-S רק הכפיל את ה-C האינטרינזי, ואז אני יכול להוציא החוצה רק את ה-TP0 שלי פה, TP0 הדבר הזה, ואני מקבל 1 פלוס C extrinsy חלקי S C intrinsy. ואת זה כבר ראינו, וכל זה חזרה, עוד פעם עשיתי את זה לפני כן, אבל הבטחתי לכם שאני אחזור לזה, מראה לנו שככל שניקח S יותר גדול, מה יקרה ל-TPD שלנו? בהינתן איזשהו C extrinsy נתון, בסדר? C extrinsy נתון, הוא הולך וקטן. אוקיי? הבעיה היא שמה קורה באזור הזה? למה זה קטן נורא מהר פה ופה זה קטן נורא לאט? כי כבר אני מגדיל את הצינור והוא כבר ממלא את הבריכה בסבבה, אין לו בעיה, גם עם צינור יותר קטן, אבל לקח הרבה יותר זמן עד שמיניתי את הצינור כי הצינור כזה גדול. אז לא שווה לי כנראה כל כך להגדיל ולהגדיל ולהגדיל. אוקיי? כי בין היתר, למשל, הקיבול, מה עוד קיבול שווה מבחינתנו? אנרגיה, נכון? C VDD בריבוע וכאלה, אז ה-C הזה הוא גדל פה, נכון? אז לא היה שווה לי, למרות שאני מקבל איזשהו שיפור בהשעיה, שיפור קטן, עד שאני מגיע בעצם הסימפטוטה פה מהי? TP0, נכון? אני לא יכול להגיע לי יותר טוב מ-TP0, ברור, אבל אני יכול לגרום לזה שהשער שלי כזה ענק והעומס שלי כזה קטן, שהעומס כבר זה זניח. אבל לא שווה להגיע לאזור הזה, שווה להגיע לאיזשהו איזון. אז אנחנו באמת נחפש עכשיו מה, איזה איזון נגיע. אז אוקיי, באמת הבעיה שלנו מתחילה עכשיו, שאני בא, המרצה שלכם, או לא משנה, הלקוח אומר, יש לי עכשיו, אני צריך שתדחפו USB, שיש לו 10 פיקו פרד קיבול. אני, או המרצה אומר, יש לי C-load בגודל מאוד גדול. מה אתם אומרים שכדאי לעשות? איך אני דוחף את זה? בצורה שיעמוד בספק, אני צריך לעמוד באיזשהו TPD, אני צריך לעשות את זה יעיל, נכון? נתתי לכם את התשובה בעצם בדקה האחרונה, כן? מה לעשות? להגדיל את S, נכון? לקחת שער, שהשער הזה
יהיה לו S נורא נורא גדול. האם זה פתרון נכון מבחינה הנדסית? זה עובד, הנה, הגדלתי את זה כל כך גדול, שהזמן שלוקח לי לדחוף את העומס הזה, עומס ענק, אבל לקחתי כזה שער ענק שהזמן שלי הוא טיפי אפס. האם עשיתי פתרון טוב? אוקיי, עלה לי באספק, זה נכון? בואו נזכור את זה בסוף השיעור, כי זה, אני אדבר על זה עוד פעם. מה? יותר שטח גם נכון. מתח סופליי? לא, לא קשור למתח סופליי. לא קשור למתח סופליי. כל מה שדיברנו עכשיו, זה עובד בכל VDD שהוא מעבר לרמה מסוימת. מעבר ל-VT בעצם. לא, לא, לא. את הרכיבים, את ה-W ו-L של הרכיבים, אנחנו יכולים לבחור איזה מספרים שאנחנו רוצים, שהם גדולים מ-L מינימום. או, עכשיו אמרת את התשובה הנכונה, תגיד עוד פעם את הסוף של מה שאמרת, לא את ההתחלה. נכון, זאת אומרת, העברנו את הבעיה אחורה, אוקיי? כי עכשיו מה יושב פה בסי-גייט של הבחורצ'יק הזה? לקחנו משהו ענק פה. אז את העומס שמנו פשוט שלב לפני זה. אז עכשיו מישהו צריך לדחוף אותו. מי יעשה את זה? אוקיי, אז העברנו את הבעיה אחורה, אז לא פתרנו כלום, נכון? אז הפתרון הזה הוא לא קווי. בסדר? זה לא פתרון של מהנדסים לצורך העניין. זה פתרון נכון, כן? זה פותר את הבעיה, אבל זה פשוט העביר את הבעיה למישהו אחר. היינו קוראים לזה בצבא לכדרר. היינו מכדררים את הבעיה למישהו אחר. בסדר. אז אוקיי. אז עכשיו השאלה בעצם השתנה. השאלה אומרת, אוקיי, יש לנו מגבלה. אנחנו רוצים שהקיבול שאנחנו מעבירים למישהו אחר, כי בסוף אנחנו עוטפים את הדבר הזה באיזושהי חפצה ומוכרים את זה בתור מוצר נניח. אוקיי? אנחנו בתור המהנדס מביאים את זה לבחור הבא, שהוא יכניס את זה לכל המערכת, או לא משנה. אוקיי. אז אני צריך להגיד, תראו, הקיבול כניסה שלי פה הוא מוגבל. איזשהו C. נניח C של שער מינימלי. בסדר? זה נוח להתחיל איתו, אבל עדי יכול להגיד לכם במבחן, ה-C in הוא מסוים. בסדר? אז נתון לי איזשהו C כניסה. לא יכול יותר מזה. זה מגבלה. מה אתם חושבים שכדאי לעשות כדי לדחוף את העומס הזה בצורה יעילה? נכון. לחבר כמה שערים. איך? במקביל? בטור? במה? במקביל. אוקיי. יכול להיות. בואו נראה. אז מה שאתה אומר, זה בואו ניקח מלא כאלה, אוקיי? ואת כולם נחבר פה ביחד, ושהם ידחפו את הסי-לוד שלנו. האם זה פתר את הבעיה? נכון, בעצם כל מה שהיה, זה היה פה קיבול, ופה קיבול, ופה קיבול, וכולם ביחד הם איזשהו סי-אקוויבלנט גדול, זאת אומרת, זה בדיוק זהה לפתרון של להגדיל. אנחנו נראה בהמשך שבעצם חיבור מקבילי של טרנזיסטורים זה כמעט אותו דבר כמו לחבר זה. אז כן, התשובה הנכונה זה באמת שרשרת מקביל, שרשרת מהפכים. אבל אמרנו שחיבור מקביל שנגדים מקטים זה גם? בסדר, אבל זה מתבלבל לי משהו אחר מה שאתה שואל, אתה יכול לשאול אותי בהפסקה כדי לא להכניס לכולם מוץ פה. בסדר? אוקיי. אז בקיצור, הפתרון היעיל, שזה היה בעצם הניחוש הבא שלכם, זה לעשות שרשרת של כאלה. סבבה. אז יש לנו שרשרת. זה נשמע לנו פתרון טוב, אבל עוד פעם, אנחנו צריכים לפתור את הבעיה. אנחנו צריכים לעשות פה תכנון. אז נתון לנו CL. בסדר? אנחנו אומרים, אינטואיטיבית, נראה לנו ששרשרת כזאת היא עשויה לעזור לנו. מה זה שרשרת? לי נשמע, לא יודע אם לכם נשמע, נחלק את העומס כאילו על השלבים. שלא כולם ידחפו את העומס המלא. שהעומס הזה יתחלק, שכל אחד ידחוף עוד קצת. אוקיי? אז אחד, כמה שלבים לעשות? 100 שלבים? 3 שלבים? מיליון שלבים? שאלה מאוד קשה שנפתור אותה בשעה הקרובה. בסדר? אבל היא מאוד מעניינת. אבל השאלה היותר עקרונית כרגע, זה מה הגדלים, שאני חושב שאתם יכולים לנחש, מה הגדלים של כל אחד מאלה. אז מי רוצה לנחש, כאילו, אני לא אומר לכם, תנו לי מספר, 3 פיקופרד, או 3 מיקרומטר, או משהו כזה, תנו לי משהו יחסי,
שמתאר את, איך אתם חושבים לפתור את, ה, את הבעיה הזאת. איך הייתם מחלקים את העומס פה? איך הייתם עושים את זה? כן. הייתי שם כיוון ממש נמוך ואת הקיצוני... אוקיי, אז הניחוש הראשון אומר גדול, קטן, גדול. אוקיי, ניחוש, בסדר, זה ניחוש אחד. עוד ניחושים? גדול, בינוני, קטן. קטן, בינוני, גדול. טוב, סבבה, שלוש זה מספיק. בואו נראה, מי רוצה את מספר אחד? אני חושב שמספר אחד, נכון? אל תתביישו. כבר קיבלתי שלוש תשובות, אז כנראה שזה לא שאלה כזאת טריוויאלית. אוקיי. מספר שתיים? יש פה איזה שלושה, ארבעה, ומספר שלוש? יש פה עוד איזה שלושה, ארבעה, ויש מלא שלא מנחשים, ואם הייתם ממש חכמים, הייתם מסתכלים על מי שכבר יודע את התשובה, והייתם יודעים מה הוא הצביע, אבל רובכם לא הסתכלתם, אז... תראו, בואו נסתכל רגע על נגיד מספר שתיים, בסדר? מה קורה אם אנחנו שמים פה קטן, את זה קטן? כמה ה-TPD פה בסוף? R equivalent, כאילו 0.69, R equivalent כפול C intrinsic שלו פלוס CL. כמה R equivalent שלו? הוא קטן, אז מה R equivalent שלו? גדול, נכון? זה, אז זה קטן, אבל זה ענק. מה הגענו? לגדול כפול ענק. כאילו, לא פתרנו את הבעיה אם שמנו מישהו קטן בסוף. להפך, הבנו לפני כן שמה חייב להיות פה? גדול. זאת אומרת, זה כנראה זה או זה. אוקיי, אז שתיים כבר ירד מהסיפור. בסדר? אוקיי. ועכשיו השאלה היא באמת איך לעשות את זה נכון. אוקיי? ואני כבר אומר לכם שהתשובה היא שלוש, ובואו נראה את זה מתמטית למה. אוקיי? בעצם מה שאנחנו רוצים לעשות זה לאט לאט שכל אחד ידחוף קצת יותר, ידחוף את מה שהוא יכול לדחוף, והוא כבר ידחוף את מה שהוא יכול לדחוף וכו'. אוקיי, אנחנו בעצם לוקחים משהו ומגדילים כמה שכל אחד יכול. בסדר? תחשבו על זה קצת, זה יהיה לכם אינטואיטיבי. אז בואו נפתור את הבעיה בצורה מתמטית, הנדסית, לא יודע איך תקראו לזה. אוקיי. אבל לפני שאנחנו פותרים בעיה הנדסית, וזה קריטי, אנחנו תמיד חייבים לקבוע קונסטריינים. כן? אנחנו צריכים מגבלות. למה? כי אם אני שואל אתכם, תפתרו את הבעיה, אז אתם צריכים לשאול מה היא הבעיה שאנחנו צריכים לפתור קודם כל. ואם אני אומר לכם, אוקיי, אנחנו רוצים לדחוף עומס גדול, זה בעיה כללית מדי. זה תלוי מה הוא העומס, וזה תלוי מה המצב, וכמה, איזה דברים יש לי. אז אני יודע שאני משתמש באינברטרים של סימוס, נניח זה סוג של קונסטריין. בסדר? אבל אני צריך כמה קונסטריינים בסיסיים כדי לתת מסגרת לבעיה הזאת, ובהמשך אנחנו נרחיב טיפה את הקונסטריינים האלה לתת פתרון יותר כללי. אוקיי? אז קודם כל אמרנו שאנחנו, נתון לנו מה ה-CL שלנו, מה ה-load capacitance, מה העומס, בסדר? זה מקובל, מפה יצאנו בכלל. אנחנו צריכים לדחוף עומס גדול, מה הגודל של העומס? CL, בסדר? הדבר השני, כרגע, ואחרי זה נרחיב את זה, אנחנו אומרים לכם, תראו, יש פה N שלבים. אומרים לכם מה ה-N הזה, יש פה 4 שלבים או 3 שלבים. זה פתרון קצת יותר כלל מהנושא הכללי, בהמשך אנחנו נפתור... מה האופטימלי, מה האין האופטימלי הזה. אוקיי? אבל כרגע אנחנו, נתון לנו האין. ומה חסר לנו, ודיברנו על זה בדקות האחרונות, כדי לפתור את הבעיה? יש עוד משהו אחד שאנחנו חייבים להגביל, בלי זה אנחנו לא יכולים לפתור את הבעיה. מה? זה לא המגבלה שלנו, זה... מה? קיבול הכניסה, נכון? זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת מה קיבול כניסה המגבלה שלנו, כי אם זה לא מוגבל, אז פשוט ניקח אינברטר מאוד גדול, שהוא הרבה יותר גדול מהמוצא. אז אנחנו מגבילים, אומרים, תראו, נניח, אינברטר מינימלי בכניסה. בסדר? אינברטר מינימלי בכניסה זה משהו טוב להתחיל איתו. יכול להיות שבהמשך, לפי רצון או לפי, לא יודע מה, לפי השאלה בתרגיל, אני אגיד לכם, תיקחו פי 4 יותר גדול מאינברטר מינימלי. בסדר? אבל כרגע ניקח אינברטר מינימלי, זה כנתון של הבעיה שלנו. אוקיי. אז עכשיו נפתור, נעשה כל מיני ביטויים מוזרים כאלה וכאלה, אבל זה רק משחקים חשבוניים כאלה,
כדי להגיע לאיזשהו ביטוי יפה. אז דבר ראשון, אני מגדיר משהו שנקרא גמא. מה זה גמא? גמא זה איזשהו יחס בין הקיבול מוצא, ה-CDB הזה, לבין הקיבול כניסה, ה-CG הזה. אוקיי? בואו נראה, רק אני יודע שזה קצת יסנבר אתכם, אבל אני אצייר בגדול לייאאוט של מהפך כזה. בלייאאוט של מהפך כזה יש חתיכה של פוליסיליקון כזו, אוקיי? ויש פה שני דיפוזיות. והחיבור הזה של של פוליסיליקון מעל דיפוזיה, אם תסתכלו על זה מהצד, הדבר הזה זה בעצם דיפוזיה ופוליסיליקון. אז אתם רואים שזה אינברטר, ופה אני שם פה N-well מסביב, אוקיי? ואז זה PMOS וזה NMOS. ככה נראה אינברטר, ומה אני עוד... פה אתם רואים שהפוליסיליקון הזה כבר הגייט של העליון והתחתון מחוברים אחד לשני, אוקיי? זה הגייט, זה, אוקיי? ואני רק צריך לחבר מה את המוצא אחד לשני, אז את זה אני לוקח מחבר לזה, באיזשהו מתכת, בסדר? ומה הגמא הזאת אומרת? הסיבה היחידה שאני מצייר לכם את הלאוט הזה, גם שתראו את זה פעמיים לפני שאנחנו מתחילים את מבוא ל-VLSI ותכנון VLSI, ששם ניכנס לזה לעומק ותצטרכו להסתכל על זה כמו המטריקס, אבל אני רוצה שתראו בערך, כן? באיזושהי באמת הסתכלות אינטואיטיבית כזאת רחוקה מהמציאות, למה יש קשר בין הקיבול כניסה למוצא. אז מה זה הקיבול כניסה בתוך הציור הזה? קיבול הכניסה זה איפה שהפוליסיליקון הוא מעל הדיפוזיה, נכון? COXWL, זה בעצם הדבר הזה, האזור הזה והאזור הזה. אוקיי? מה זה הקיבול מוצא? קיבול מוצא זה הדיודות, נכון? זאת אומרת, זה כנראה הדריין, כי פה זה מחובר אחד לשני, אז זה זה וזה. אוקיי? וזה גם תוספת של הקיבול של המתכת הזאת, שיש לה גם איזשהו קיבול. אבל בגדול, אם אני לא בא ולאיזושהי סיבה עושה LDIF ענק כזה, אז שניהם יחסיים יחסית ל-W פה. נכון? זאת אומרת, הגיוני שיש איזשהו קשר ביניהם. כמובן שיש מקדמים שונים וזה שנותנים לנו את הקיבולים. אבל אמפירית מצאו שפחות או יותר בין טכנולוגיית חצי מיקרון עד טכנולוגיית 90 ננומטר או משהו, כשלוקחו אינברטר מינימלי, מצאו שהיחס בין קיבול כניסה לקיבול מוצא היה פחות או יותר אחד. זאת אומרת, גמא הזה, שזה סתם הגדרתי, שגמא שווה, עכשיו למה? נעביר אגף, C אינטרינזי חלקי C גייט, כן? או שווה CD חלקי CG, או תראו לזה איך שאתם רוצים, כי אני בטח אתבלבל באינדקסים בהמשך, אוקיי? זה היה פחות או יותר שווה לאחד. אבל זה לא משנה, זה משהו שאתם יכולים לקבל את האינברטר שלכם ולמדוד אותו. אז הגדרנו איזשהו מספר ותכף נראה למה. בסדר? אז הגדרתי משהו שנקרא גמא. היה לנו עוד גמא בקורס כבר? כדי לבלבל אתכם, מה היה עוד גמא? נכון. לא אפקט התעלה, אפקט המצא. אפקט המצא זה אם אני מפעיל איזשהו מתח שהוא לא אפס על CSB, יש שם מקדם גמא. זה לא אותו גמא, גמא שונה, אז תדעו על מה מדברים לפני שלוקחים את הגמא. אבל בדרך כלל נרשום פה, כמעט תמיד אלא אם כן נחליט להמציא לכם משהו באיזה תרגיל, גמא יהיה שווה אחד. וזה לא כל כך משנה כמה זה באמת. אבל זה עוזר לנו לפתור את הבעיה מאוד. ואז אנחנו באים ורוצים לשנות קצת את איך שכתבנו את אותו TPD. אז אמרנו ש-TPD היה שווה 0.69 R equivalent חלקי S כפול C int כפול S פלוס C ext, נכון? זה מה שכתבנו לפני כן. ואז ראינו שזה היה שווה לבעצם TP0, שזה היה 0.69 R equivalent כפול C int, בסדר? כפול 1 ועוד C ext חלקי C int. זה מה שמצאנו לפני כמה שקפים. אנחנו לא רוצים איזושהי סיבה את ה-C int הזה, אנחנו רוצים CG, אוקיי? מה? S. בסדר? נכון. אז אנחנו לא רוצים לכתוב את ה-SC int הזה, אנחנו רוצים לכתוב את זה יחסית ל-CG. אוקיי? אז אנחנו כותבים במקום זה גם ה-CG. CG הוא, זה ה-C gate של אותו שער, הוא קשור ל-S.
בסדר? תלוי ב-S. זאת אומרת שאז אני יכול להגדיר עוד פרמטר שנקרא F. F, הגדרתי אותו C external חלקי CG. אוקיי, למה קראתי לו F? ויש פה רמז לזה כאן. לא, לא קשור לתדירות, קשור פאנאוט. אוקיי, איך זה קשור לפאנאוט הדבר הזה? למה קראנו לו effective fan-out? איך זה קשור לפאנאוט? כי אם אתם תבינו מאיפה האותיות האלה הגיעו, זה קצת יעזור לכם בהבנה שלכם. נכון מאוד. נכון מאוד. אוקיי, פאנאוט, כשאנחנו הגדרנו פאנאוט לפני כמה שיעורים, אמרנו שפאנאוט זה כמה שערים מחוברים במוצא. אבל לא שאלנו איזה סוג של שער ומה הגודל של השער וכל מיני כאלה. אז באיזשהו מקום, בסדר, זה נותן לנו מספר מדגים עם פאנאוט 1, הוא כנראה הקיבול מוצא יותר קטן מפאנאוט 20. אבל יותר נכון לבוא ולספור מה הקיבול במוצא, זה מה שמעניין אותנו במוספטים, נכון? יכול להיות ב-BJT זה לא היה מעניין, או בדברים אחרים, אבל במוספטים מעניין אותנו מה הקיבול שהוספנו במוצא. אז ניקח את הקיבול הזה שהוספנו במוצא, C-external, נחלק אותו בגודל העצמי שלי, זה ה-CG של השאר, ונגיד שזה איזשהו סוג של פאנאוט אפקטיבי. זה נותן לנו מספר שבאמת מייצג כמה אני מנסה לדחוף משהו הרבה יותר גדול ממני. לצורך העניין, נניח אני שוקל 100 קילו, ואני מנסה לדחוף אוטו ששוקל 1000 קילו, זה נותן, אז ה-F שלי יהיה 1000 חלקי 100. לעומת זאת, אני לוקח איזשהו בחור ענק כזה שוקל 200 קילו, כשהוא דוחף את ה-1000 קילו האלה, ה-F שלו הוא רק 5, כנראה שיהיה לו יותר קל לדחוף אותו, נכון? נשמע הגיוני? אז זה מה שהפאנאוט האפקטיבי הזה מתאר. כמה היחס בין מה שאני מנסה לדחוף לגודל שלי. בסדר? Yeah. עוד שוב פעם, כל זה זה רק ייצוגים שונים של פרמטרים שכבר הכרנו אותם. כן. נכון. זה כמה הקיבול לקחנו בעצם, זה הדוחף שלנו, ה-C-extrinsic, לקחנו את כל החבר'ה האלה, את ה-C-in שלהם ואת ה-C-wire ואת הכל, ובמקום זה ציירנו פה אחד C-equivalent. וה-F זה ה-C-equivalent הזה, חלקי ה-C-in של זה. בסדר? עוד שאלות לגבי זה? פשוט אני נותן הרבה אותיות פה וכאלה כדי לבנות את ה... פתרון שלי, אבל יעזור לכם להבין מאיפה הגיעו האותיות האלה. אז גמא, עוד פעם, גמא הזה, זה היה היחס בין C-gate, בין ה-C-in ל-C-out של הטרנזיסטור או של השער, אוקיי? ו-F זה היה היחס בין ה-C הלא קשור, הלא אינטרינזי שלי, החיצוני, לבין הקיבול כניסה שלי. ואז הצלחתי לרשום ביטוי פה ל-TPD. ש-TPD זה פשוט שווה TP0, 1 ועוד F חלקי גמא. אוקיי? מה זה אומר לנו? אוקיי? זה אומר לנו שיש לנו, הגמא הזה זה קבוע לטכנולוגיה, והוא בדרך כלל שווה 1, אז אפשר להגיד פה 1 ועוד F. בסדר? אוקיי? זה אומר לנו ש-TPD הוא מתנהג נורא מעניין. יש לו TP0 ויש לו F. שמה זה F הזה? זה יחס של מה שאני מנסה לדחוף לעומת הגודל שלי. כלומר, אם יש משהו גדול שאני מנסה לדחוף, כדי להגיע ל-TPD קטן, כדאי לי להשתמש במשהו גדול לדחוף אותו. אם יש משהו קטן, אז אני יכול להשתמש להגיע לאותו TPD במשהו קטן. כל מה שמשנה זה היחס בין המוצא לכניסה. אוקיי? בעצם, אם אני אצייר את הגרף הזה, זה סך הכל פונקציה ליניארית נורא פשוטה. יש לי איזשהו TP0 פה, נכון? וזה עולה ליניארית לפי F. בסדר? ככל שיש לי F יותר גדול במוצא, הדילי שלי הולך, כאילו, ככל שהלואוד שלי יותר גדול ואני בגודל קבוע, איך קוראים לזה? הדילי שלי הולך ועולה. בסדר? ברור? יופי. כן. כן. C intrinsic שווה גם ה-CG. ה-S הוא בתוך ה-CG. CG שווה ל-S CG מינימום או משהו כזה. אמרתי לכם, אני פה קצת לפעמים חוטא באינדקסים. בסדר?
כן, עוד שאלות? כן, אז הגרף הזה אומר כזה דבר. זה הפונקציה? גמא זה קבוע. אפילו שווה 1. בסדר? אני אעשה שווה TP0 ועוד TP0 חלקי גמא כפול F. מה משתנה פה? רק F. סבבה, זה לא, זה TP0 חלקי גמא, צודק. סליחה, צודק. F זה פשוט, load זה CL, נכון? אבל F שווה למה? CL חלקי CG, ש-CG הוא גם קבוע. לא משנה, אבל בכל מקרה, ברור לנו שהדילי הולך וגדל ככל שה-C load גדל, וברור שהמינימום שלו, אם אין C load, זה ה-unloaded delay שפיתחנו, שזה TP0. בסדר? אבל זה יפה. זה נותן לנו כל מיני דברים. כבר התחלנו לכתוב איזשהו ביטוי של TPD שתלוי בכל מיני יחסים בין שערים בכלל. זה לא קשור לעוד כל מיני בלגנים שקורים בתוך השער עצמו. וזה נותן לנו בעצם לכתוב איזשהו ביטוי ל-TPD של הדבר הזה. כי בואו נהיה מהנדסים חכמים רגע, איך אנחנו הולכים להגיע לאופטימיזציה של כל הסיפור הזה. כבר הזכרתי לכם את זה, ברעיון עבודה, ששואלים אתכם איך אתם עושים, מוצאים את המינימום, או איך אתם מוצאים את האופטימום, מה עושים? גוזרים משווים לאפס, אבל צריך לדעת מה לגזור. אז מה אנחנו רוצים להגיע לאופטימום? TPD. אז אנחנו צריכים ביטוי ל-TPD, שנגזור אותו לפי משהו שאנחנו יודעים לשחק איתו, ואז נמצא מה נקודת אפס. בסדר? וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. אוקיי? סבבה. אוקיי, אז עכשיו ציירנו את האינברטרים שלנו, ועוד פעם, יש לנו את ה-CL, יש לנו את ה-CIN הראשון, CG1 או CIN ראשון, או אמרתי לכם, האינדקסים שלי, אני בטח אחתר, אני אעשה הרבה חטאים, ויש לנו N אינברטרים ש-N נתון לנו. אנחנו לא מחפשים את N, N נתון לנו. בסדר? ואז, אנחנו רוצים להסתכל על שלב J. מה TPD של שלב מספר J? נורא פשוט. TP0, 1 ועוד F חלקי גמא. כל מה שצריך זה F של J. מה ה-F של J? בהגדרה. מה ה-F של השלב J הזה? זה ה-C extrinsic, זה ה-C של כל אלה, C extrinsic של J, חלקי ה-CG של J, נכון? אז F של J, זה TP0, 1 ועוד FJ חלקי גמא, או CG של J פלוס 1, כי זה כל מה שהוא רואה. הוא רק רואה את הקיבול כניסה של זה, הוא לא רואה את הקיבולים שאחרי, נכון? הוא לא רואה את שער שרשרת. כל מה שהוא רואה זה הקיבול כניסה של השלב שאחרי. זה שרשרת עם פאנאוט 1, נכון? חלקי ה-CGJ. הבנתם את זה? זה עקרוני מה שעשיתי עכשיו. F של כל שלב, זה הקיבול מוצא שהוא רואה בחוץ, שזה בסך הכל השער הבא. הנה, יש לי שער, דוחף שער, דוחף עוד שער. מה הקיבול האקסטרינזי שלו? הוא רואה את זה? לא, זה עולם אחר. זה מופרד ממנו על ידי שער בשלם. הוא רק רואה את הקיבול כניסה של הבחוץ כזה. הוא רואה גם את ה-C-Wire, אבל את ה-C-Wire אמרתי לכם, אנחנו מזניחים. אז זה בסך הכל, ה-F של השער הזה, זה ה-C-In שלו, וה-C extrinsic, כאילו ה-C-In של הבא. כן. לא, עוד לא. אני אסיים את הנושא הזה, ואז אני אתן נושא. In של השער הבא, בשרשרת בלבד. בסדר? אז באמת, בשרשרת בלבד, אולי זה לא היה כזה ברור, אז אני אגיד את זה שוב פעם, בשרשרת שלנו, ה-C extrinsic של כל שער, ה-C extrinsic של מספר 2, שווה ל-C in של מספר 3. בסדר? זה כבר מופרד ממנו לגמרי, הוא לא רואה אותו. ואז קל לכתוב את הביטוי שלו. אוקיי, אם ככה, אז מהו ה-TPD של כל השרשרת?
ה-TPD, לא מינימלי. נניח, נתתי לכם ציור, תמצא לי את ה-TPD. אתה עכשיו יודע למצוא את ה-TPD אם אתה יודע את הגודל של כל אחד. אז זה סכום שלהם, נכון? כי אמרנו ש-TPD הוא אדיטיבי. מותר לי לקחת חלקים ולסכום אותם פשוט ביחד. זה מה שנורא נחמד ב-TPD הזה. אוקיי? אז TPD זה פשוט סיגמה שה-TPDים של כל סטייג', שזה אומר שזה TP0 כפול 1 ועוד ה-C-gate של ה-next stage חלקי ה-C-G של stage J. איפה יש לנו כמה תנאים פה בסיגמה הזאת? מה ה-C-gate של הראשון? C-gate ש-J שווה 1, זה נתון לנו. מה עם C-gate של N? זה כבר C-load, בסדר? אז רק צריך להציב את C-load איפה שצריך ואת C-in איפה שצריך. השלב האחרון, הפאנאוט שלו זה CL חלקי ה-CG שלו. בסדר? צריך לשים לב ש-CG של N פלוס 1, NN פלוס 1. זה בעצם C-load. בסדר? אוקיי. וזה מוביל אותנו לביטוי, כתבנו עכשיו את הביטוי הזה, זה ביטוי שיש לו n פלוס 1, יש לו n מינוס 1 משתנים. מה? ה-CG של כל סטייג', נכון? CG של סטייג' 2 עד n. ולכן אנחנו יכולים לעשות נגזרת חלקית של TPD לפי כל אחד מהם, ולהגיד שכולם צריכים להיות שווים לאפס. ככה פתרנו בעיות בחדו 2. ומה שיוצא זה נורא מופלא. יוצא ש-CG J פלוס 1 חלקי CG J, שווה ל-CGJ חלקי CGJ מינוס 1. או אפשר להעביר רק הפים ולהגיד CG של J, זה כפול זה שורש, שווה ל-CGJ פלוס 1 כפול CGJ מינוס 1 שורש. מה זה, מה כתבתי פה בעצם? ממוצע הנדסי. או, במילים אחרות אמרת? נכון. תלוי בקודם בבא. בעצם אם אני מסתכל על הביטוי בצורה הזאתי, זה מעין תכונה של ממוצע הנדסי, אבל אני יכול להסתכל על זה ככה. זה השלב הבא חלקי השלב הזה שווה לשלב הזה חלקי השלב הקודם. לא, רגע, זה מה שעשיתי עכשיו, לא יודע כלום על CG. כלום, חוץ מ-CG1 ו-CGN פלוס 1. רגע, זה הפתרון, מה שאנחנו מסתכלים פה, אז אני מנסה להבין את הפתרון. הפתרון אומר שאם אני לוקח כמה דברים, אני מסתכל על זה ועל זה. מה אני יודע עליהם? שה-F של זה, נכון? מה שהוא רואה חלקי מה שנכנס אליו, שווה ל-F של זה. מה שהוא רואה חלקי מה שנכנס אליו. ומה עם ה-F הזה? גם, מה שהוא רואה שווה היחסים של כולם, מה הם? שווים. זאת אומרת, הדבר הזה נקרא איך, במילים אחרות, F של J, נכון? זה F של J מינוס 1, נכון? ואנחנו רואים ש-F של J חייב להיות שווה ל-F של J מינוס 1. זאת אומרת, הפתרון המושלם הוא שה-Fים של כל השרשרת הזאת שווים. וזה בעצם הפתרון של בעיית התכנון שלנו. שכל אינברטר מוגדל פי F. אוקיי? וזה אומר שחילקנו, זה לא אומר שכל האינברטר עם אותו גודל. זה אומר שכל אחד הוא דוחף פי אותו כמות שהאינברטר הקודם דחף. ואז הוא מוגדל פי S, הבא מוגדל פי S בריבוע, הבא מוגדל פי S בשלישית וכו'. F, S, לא משנה. אמרנו שההגדלה זה S, אבל האפקטיב פאנאוט שלו יוצא בגלל זה. אותו F, בסדר? אוקיי? באמת, מעכשיו כמעט נדבר על F'ים ולא על S'ים. אני רק רוצה לקשר לאיך שהגענו ל-S הזה בכלל. אוקיי? מה אם ככה הדילי של כל שלב? לא. הדילי של כל שלב זה TP0, 1 ועוד F חלקי גמא. נכון? F של J, כמה שווה? ל-F של J פלוס 1, ל-F של J מינוס 1, ל-F של I, ל-F של N, ל-F של... נכון? מה זה אומר? בדיוק, שה-TPD של כל סטייג' שווה. זאת אומרת, מה שעשיתי, לקחתי את ה-TPD של הכל,
אם הצלחתי לחלק את הדבר הזה ככה שכל שלב יהיה לו בדיוק אותו דילי, אני מגיע למינימום דילי. זה נשמע לי לפחות, ואם תחשבו על זה עכשיו בהפסקה, זה נשמע אינטואיטיבי. אוקיי? זה הפתרון המתמטי, אבל הוא גם אינטואיטיבי. חילקנו בצורה שווה בעצם את כל העומס הזה, והצלחנו להגיע לפתרון אופטימלי. בסדר? רגע, אני רק רוצה לתת לכם לפני ההפסקה עוד איזשהו פרמטר, ואז נעבור לחלק הבא. כן. לא, רגע, תשאלי אותי בהפסקה. שנייה, אני אתן פתרון. בואו נראה רק משהו אחרון פה. שימו לב, מה קורה אם אני מכפיל את כל האפים האלה? קורה משהו מעניין. בסדר? אני עכשיו לוקח ועושה פאי של CGJ פלוס 1 חלקי CGJ. שימו לב, זה וזה מתבטל, זה וזה מתבטל, זה וזה מתבטל, נכון? זה וזה מתבטל, זה וזה מתבטל. מה נשאר לי? האחרון חלקי הראשון. אוקיי. מה זה? זה בעצם שווה ל-F בחזקת N, כי כל אחד מאלה שווה ל-F, נכון? אם שמנו אותם נכון. אז F בחזקת N שווה ל-C load חלקי CG של הראשון. אז אנחנו נקרא לדבר הזה, שזה בעצם אם אני לוקח את המערכת שלנו, אוקיי? זה CG1, נכון? ומה אני רואה פה? את C load, נכון? אז אם אני לוקח, בלי לדעת כמה שרשרת מה יש לי בפנים, אבל תכננתי את זה מושלם נניח, אז זה חלקי זה, זה נותן לי מעין effective fan-out של המערכת. אז במקום F קטן, שזה effective fan-out של כל stage, איך נקרא לזה? F גדול, בסדר? F גדול. ו-F גדול זה בסך הכל שורש N, שורש של כמה סטייג'ים שיש לי, סליחה, F קטן זה שורש, זאת אומרת, F בחזקת N שווה ל-F גדול, או בדרך כלל, כשאתם תקבלו את הבעיה, אתם תדעו את CL, ואתם תדעו את CG1. שים זה חלקי זה, למה זה שווה? לכמה שווה F קטן? שורש N של זה. ופתרנו את כל הבעיה ההנדסית. בואו נצא להפסקה, תחשבו על זה קצת, ונעשה דוגמה אחרי ההפסקה. אז עכשיו, לסיכום של החלק הקודם, כדי שנגיע לדוגמה, בעצם מה ראינו? ראינו שהדרך לעשות את הגדלים הכי טוב זה לקחת שרשרת של אינברטרים שהם הולכים וגדלים בעצם שההפרש, היחס, סליחה, בין, בעצם, בין כל שער לבא, רגע, בין כל שער לבא אחריו הוא פקטור של F, נכון? של כולם. וה-TPD של כולם הוא אותו דבר, סך הכל ה-TPD מההתחלה עד הסוף, זה פשוט N כפול TP0, 1 ועוד F חלקי גמא, ש-F בעצם זה שורש N של קיבול המוצא, חלקי קיבול הכניסה, שזה שני קונסטריינים שהיו נתונים לנו בבעיה. אוקיי? ולכן אנחנו יכולים לבוא ובקלי קלות עכשיו לפתור תרגיל. אז נתון לנו תרגיל כזה, יש לנו קיבול שהוא 8C1, בסדר? נתון לנו C1, ונתון לנו ש-N שווה כמה? 3. אז זה בדיוק שלושת הקונסטריינים שהגדרנו שחייבים להיות לנו בתרגיל. אז מה הדבר הראשון שאנחנו עושים? F גדול שווה 8, נכון? זה חלקי זה. רשום פה. F גדול שווה 8, ולכן F קטן שווה שורש שלישי של 8 או 2. זאת אומרת, מצאנו ש-F שווה 2. בסדר? אוקיי, אז מה הגודל של השער הראשון? מה? שמעתי 2, האם זה נכון? לא, 1. הגודל של השער הראשון נתון לנו, זה אחד הקונסטריינים. הוא שער כזה שנותן לנו קיבול כניסה C1. נקרא לזה כפול 1, בסדר?
השער הבא, מה הגודל שלו? פי 2, פי F יותר גדול מזה, נכון? אוקיי, מה הגודל של השלישי? פי F בריבוע. אז 4, בסדר? זה אומר שזה יהיה, נניח שזה היה W, כאילו שתי W מין חלקי L מין, וזה היה W מין חלקי L מין. בסדר? נניח שזה נתן לנו את C1, אז עכשיו זה יהיה מה? 4W מין חלקי L מין, וזה 2W מין חלקי L מין, וזה כבר יהיה 8 ו-4, נכון? וככה, כן. זה בדרך כלל היחס הוא לא אחד חלקי, נכון? לא, אבל אם נגיד ה-C לא בסוף היותר קטן מהסים בהתחלה, זה לא תשתמש בשיטה הזאת. זאת אומרת, אם ה-C לוד שלך הוא קטן, אין לך מה לעשות שרשרת מהפכים. השרשרת הזאת היא במרכאות לא טובה עבורך, כי זה עולה לך בעוד TPD, הרי לכל אחד מאלה יש לפחות TP0, זה עולה לך באנרגיה, זה עולה לך בשטח. אם אתה יכול לדחוף עם שער אחד, תדחוף עם שער אחד. לא תעשה F שהוא כאילו קטן מ-1. בסדר? הבנת את הכוונה? זאת אומרת, זה בשביל לדחוף עומס גדול. בוא, אתה יודע מה? בשקפים הבאים נראה מה ההשפעה של עומסים שונים של התכנון הזה. כי התכנון הזה הוא בזבזני. אוקיי? אבל לפני זה אנחנו נרחיב את הבעיה לזה שאנחנו לא יודעים מה זה N. אוקיי? עכשיו אומרים לכם, תראו, אנחנו צריכים לדחוף עומס מסוים ויש לנו איזשהו קיבול כניסה, ואתם יכולים לתכנן כמה, איזה שרשרת שאתם רוצים. אף אחד לא מגביל אתכם, וזה המצב באמת בחיים, נכון? אף אחד לא מגביל אתכם כמה שערים בדרך. אוקיי? אז בוא נראה איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת. זה בעיה כאילו חדשה. בעיה הנדסית חדשה, בעיית אופטימיזציה חדשה. יש לנו את הגודל של המהפך הראשון, יש לנו את הגודל של המהפך האחרון, או של את הגודל של הקיבול. עומס. מה הגישה שלנו לפתור את זה? מה? הגישה היא כמו מקודם, אבל לא הפתרון של קודם. כי עכשיו יש לנו בעיה אחרת, אנחנו לא יודעים כמה זה N. תעשה שורש N של F גדול, אתה יודע כמה זה N. נכון? אז אתה כן, מה שצריך לעשות זה למצוא עוד פעם איזשהו ביטוי ל-TPD ולעשות נגזרות חלקיות או משהו בסגנון. אוקיי? אז זאת אומרת, מה שאתה אומר זה נכון, אבל בגדול אנחנו צריכים לרשום ביטוי ל-TPD ולגזור לפי N או משהו בסימון. בסדר? ובאמת, אם אנחנו נרשום את ה-TPD, אנחנו יודעים בטוח, כאילו זה הראינו קודם, שה-F צריך להיות שווה. לחלק את היחס באופן, את הדחיפה הזאת באופן שווה על כולם. ואז אנחנו יודעים ש-TPD זה N, כפול TP0, כפול 1 ועוד שורש N של F חלקי גמא, שפה יש משתנה אחד שהוא N. אז מה אנחנו צריכים לעשות? נכון, לגזור לפי N ולהשוות ל-0, וזה מה שאנחנו עושים, DTPD ל-DN שווה 0, אוקיי? הבעיה היא שזה נותן לנו ביטוי כזה. מישהו יודע לפתור ביטוי כזה? למצוא מה הוא N? מסתבר שזה יוצא ככה, שאם אנחנו פותרים את זה, אנחנו יכולים למצוא את ה-F האופטימלי, לא את ה-N האופטימלי, ולרשום את ה-F, ואתם יכולים לקחת ולעשות את ה... זה לא איזה משהו מתמטי מסובך מדי, אבל שה-F האופטימלי זה אקספוננט של 1 ועוד גמא חלקי F. אז מהו ה-F האופטימלי? זה ביטוי סתום, נכון? יש פה F אופט בשני הצדדים. בגלל שהדבר הזה הוא לא פתיר, לא פתיר אנליטית, אוקיי? מה שכן, אפשר לקחת את MATLAB ולהכניס, רגע, שנייה, ניתן עוד משהו. בוא נניח שגמא שווה ל-0, אז מה F שווה? E, נכון? אוקיי, אז זאת אומרת, אם אני אקח גמא שווה ל-0, אני מקבל ש-F שווה ל-E, שזה 2.7. מה זה אומר גמא שווה ל-0? תיאורטי.
זה אומר שה-CD חלקי ה-CG או משהו כזה שווה לאפס. זאת אומרת שאין קיבול מוצא. זאת אומרת, הדבר הזה מטופש. האמת שפעם, לפני 5 שנים או לא יודע מה, ככה היו מלמדים. F האופטימלי זה E. וכולם היו באים ומציבים E, שזה דבר דבילי, כי הוא מצב שהוא ממש לא נכון. זאת אומרת, כל הדבר הזה הוא נותן איזשהו קירוב, אבל זה לא נותן קירוב טוב בכלל. אז אני אומר לכם, הראיתי לכם את זה היסטורית, כי ככה היו אומרים, אפשר לפתור אנליטית, ואתם מוחקים את זה מהזיכרון שלכם. אין את המספר הזה E יותר. לא קיים, הוא לא היה נכון אף פעם, היה מטופש. מה שאתם כן תסתכלו, זה אתם, אם לוקחים את MATLAB, ואני נותן לכם גמא מסוים, וזה תרגיל שנגיד עשינו במבוא ל-VLSI כמה פעמים, אבל לא נראה לי שאני אתן לכם לעשות את זה, אבל אתם יכולים לבוא, להכניס למטלאב את הגמא שיש לכם, נניח גמא שווה 1, שאמרתי לכם שזה מספר לא רע, אוקיי? ולהציג עבור בעצם גמאות שונות, מה ה-F האופטימלי שיוצא. ואז אתם יכולים להגיד גמא שווה ל-1, תראו, טק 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 טק, יוצא 3.6. בסדר? למצוא את זה נומרית. וזה באמת משהו שהוא מספר מייצג. אוקיי? אנחנו לא אוהבים מספר של 3.6. אז אפשר לראות שההבדל הוא לא כזה גדול, אפשר לקחת 4. אוקיי? ולכן אנחנו אומרים, משהו, יש מושג כזה שנקרא FO4, Fanout 4, ואתם יכול להיות שתשמעו את זה הרבה בתעשייה. אוקיי? כשבאים ואומרים מה הדילי של שער, הרבה פעמים לוקחים את השער הזה, מחברים אליו 4 שערים דומים, או שער פי 4 יותר גדול, כלומר, הפאנאוט האפקטיבי הזה שווה 4, F שווה ל-4, ולמה זה? למה לוקחים את ה-4 הזה? כי ראינו שהדרך האופטימלית לדחוף עומס, זה כשכל שער דוחף משהו פי 4 יותר גדול ממנו. אוקיי? אז אתם יכולים לפתור במבחן, אנחנו נפתור את זה גם עבור 3.6, גם עבור 4, לא משנה לנו איזה תקחו, יותר קצת קל עם 4, אבל לא משנה. ואתם, אם אנחנו נשאל אתכם מה המספר האופטימלי של של המהפכים, מה אתם תגידו לי? לא. אי מחקנו, אבל הפלתי אתכם בפח כמו שרציתי. שאלתי אתכם מה המספר האופטימלי של המהפכים בשרשרת, ואמרתם לי ש4. מה אני פתרתי פה בכלל? אמרתי, נכון, אנחנו מחפשים את N, ואני מצאתי את ה-F האופטימלי. אז אנחנו לוקחים F שהוא שווה ל-4 ומוצאים מה ה-N המתאים. מה היחס בין F, מה הקשר, סליחה, לא היחס, בין F ל-N? שורש, נכון. F בחזקת N שווה ל-F גדול. בסדר? אז מה שאתם באמת אומרים, לוקחים את ה-F האופטימלי, לא משנה מהו, ואז כדי למצוא מהו ה-N, אתם צריכים להגיד לוג של F האופטימלי של F גדול. הנוסחות האלה, נראה לי שיש אותם בדף נוסחות. בסדר? אבל אחרי שתעשו כמה תרגילים, נראה לי שתזכרו את זה פחות או יותר. בסדר? אז... מה היו הנתונים אבל? מה? כן. F גדול היה נתון. זאת אומרת, היה C out של C load, והיה C in, שזה F גדול. בסדר? F גדול היה נתון. אוקיי? אז אני שואל אתכם מה ה-N האופטימלי? אתם באים אומרים, לוג 3.6 או 4, לא משנה. עוד פעם, אנחנו בתור הבודקים נבדוק עבור שניהם. 3.6 יותר מדויק, נוח להפוך את הלוג הזה ל-2 בחזקת 2, וככה לפתור יותר קצת בקלות, במהירות את ה-4, אז בגלל זה לוקחים 4, וזה לא נותן הבדל גדול בזה. כן. אז אוקיי. אם אני נותן לכם גמא לא שווה 1, הבעיה היא שמתוך הביטוי הזה כאן, אתה לא יודע להגיד לי מה ה-F opt. אוקיי? אז אני חייב לתת לך את הדבר הזה. אבל נניח אני אומר לך גמא שווה 3, ויש לך את זה, אז לא רואים פה אמנם כי זה קטן, אבל אתה בא לפה, אומר, יופי, F האופטימלי, ה-F האופטימלי שלי הוא 5. כן, אבל גמא לא היה בעייתי פה. הוא לא היה מפריע לך. אם תעבור שוב, גמא לא יפריע לך. זאת אומרת, גמא לא היה חייב להיות שווה 1 בשביל כל הפתרון. בסדר? אוקיי? אז באמת, זה אבל סוג של תרגיל שאפילו פעם נתנו, אמרנו, תראו,
בטכנולוגיה הזאת גמא שווה 1.5, ולכן F opt שווה ככה וככה. אני יכול ללכת צעד יותר רחוק, לתת לך את הגרף הזה ולהגיד לך גמא שווה 3, ואתה צריך להבין מזה מהו F opt, ולפתור, פשוט לשים בלוג הזה במקום 3.6, צריך לשים את ה-F opt המתאים. אוקיי, אבל זה לא הכל. למה זה לא הכל? כמה דברים. נראה לכם שאין הזה לוג 3.6 של F יוצא, נניח שהוא יוצא 8.425. אז מה? 9. או. ברור לכם שאין חייב להיות מספר שלם, אין חצי תלמיד, נכון? תמיד היו אומרים כאילו... בכל מקרה, אז צריך או לבחור את 9 במקרה הזה, או לבחור את 8. נכון? אז האם שמים 9 או 8 מהפכים? לא, לא קשור. אתה תבנה את הג'וק איך שאתה רוצה. פה נתתי לך את N חופשי. אוקיי, מספר אי-זוגי צריך. אי-זוגי או זוגי, אז נכון. קודם כל, מספר אי-זוגי של מהפכים מהפך את האות. מספר זוגי שומר את האות. אז זה תלוי. אם אני אומר לכם לשמור על קוטביות הסיגנל, קחו את הזוגי. אם אני לא אומר, זו שאלה, האם נניח אם זה 8.51 אני לוקח 9 ו-8.49 אני לוקח 8. אז התשובה היא לא, מה שצריך לעשות זה להציב את זה בנוסחה של TPD, מיד נעשה את זה, אוקיי? ולמצוא מה נותן TPD יותר טוב. כי באמת ה-F האופטימלי זה אם הייתם לוקחים את ה... כאילו, סליחה, ה-TPD האופטימלי אם הייתם לוקחים F אופטימלי. אבל אתם לא תיקחו F אופטימלי, תיקחו F שמתאים למספר שלם של N'ים. בואו נעשה שבתרגיל תרגול תעשו דוגמה מדויקת, אבל בואו נעשה איזושהי דוגמה שאין את ההתלבטות הזאת, בסדר? אז עוד פעם, קיבלנו CL וקיבלנו CIN, מה אנחנו יודעים ישר? F שווה 64, ואז מה ה-N? לוג 4 של 64, סבבה? אז לוג 4 של 64 שווה 3, ואז מה אנחנו יודעים? שקיבלנו שלושה מהפכים, זה המבנה שלנו, זה 64, זה 1, נכון? מה הגודל של זה ומה הגודל של זה? זה 1 כמובן, זה 4 בחזקת 1 וזה 4 בחזקת 2, נכון? מה אם היה יוצא לנו מספר לא שלם? אז הייתם לוקחים 1 פחות ו-1 יותר, מציבים בנוסחת ה-TPD, ומוצאים מה עדיף, בסדר? מה ה-N העדיף? ואז צריך למצוא עוד פעם את השורש N הזה של F גדול, ומוצאים מה ה-F הנבחר. זה יהיה קצת שונה מה-F האופטימלי. זה לא יהיה 4, אולי זה יהיה 4.1, או אולי זה יהיה 3.9. הכוונה היא כזאת, מישהו עם מחשבון, תעשו לי רגע, לוג 3.6 של 64. כאילו עושים לוג 64 חלקי לוג 3.6. לא משנה, בקיצור, נניח שהיה יוצא לנו, בסדר? נניח שהיה יוצא לנו ש-N opt, זה נניח, שווה 3.42. בסדר? אז אתם צריכים לעשות ככה. צריך להגיד N שווה 4 ו-N שווה 3. אוקיי? ב-N שווה 4 אומרים TPD שווה ל-N 4 כפול TP 0 1 ועוד F חלקי גמא ש-F היה F היה שורש 4 של F חלקי גמא. בשני, TPD, אני ארשום שוב את אותו דבר עם 3, 3 כפול TP 0, 1 ועוד, שורש 3 של F חלקי גמא. שימו לב, לא רשמתי פה F opt, כי זה לא F opt, זה שורש N של F, זה F chosen, זה שיהיה שונה מ-F opt. בסדר? ואז אני אראה מה יותר גדול או קטן, אם לא אמרתי לכם שצריך לשמור על פולריות, אני רוצה אופטימיזציה. בסדר? ואז אתם לא לוקחים פה 4 בחזקת 1, אתם לוקחים שורש של N של F, ופה שורש N של F בריבוע. ברור? אתם תעשו את זה
זה מאוד פשוט, אבל אל תיפלו בזה, כי זה מעצבן אותנו ואנחנו מרידים. לא, זה חבל, כי אמרתי לכם, תיקחו 3.6 או 4, שני הפתרונות קבילים מבחינתנו, כי בדרך כלל בתעשייה מדברים על 4, תכלס, אני לימדתי אתכם הרגע שזה יותר מדויק 3.6, אבל זה לא צריך לשנות יותר מדי. תפתרו ככה או ככה, שני הפתרונות אנחנו רושמים בבדיקה שלנו ובודקים לפי זה. זה גם אמור לצאת לכם אותה תשובה עד כדי שינוי בתוצאה הסופית. לא, אתה תעשה את הרגילים ותבין על מה אני מדבר. רק אל תיפלו בזה, לא לכתוב לי F-Opt כשצריך שורש N של F. אוקיי, אז עכשיו מה שאני רוצה לעשות זה להבין מה הטרייד-אופים של זה. הרי אנחנו עשינו עכשיו פתרון, היה לנו F שווה 64, F גדול שווה 64, ומצאנו שזה צריך להיות שלושה שלבים. מה היה קורה אם לא היינו לוקחים שלושה שלבים? אוקיי? אז אם היינו לוקחים שלב אחד, כן? N שווה 1, בסדר? אז ה-F שלו, מה ה-F שלו הקטן? 64 חלקי 1, זה 64, ואז ה-TPD, אני מציב פה, N שווה 1, TP0 כפול 1 ועוד שורש N של F, שווה 64 חלקי גמא, זאת אומרת 1 ועוד 64. אז כמה ה-TPD? עוד פעם, כל מה שעשיתי פה, לקחתי, אמרתי בוא נדחוף את זה עם אינברטר 1, אוקיי? והצבתי את לראות מה ה-TPD של המערכת. בואו ניקח שני שלבים. בשני שלבים, אז מה הגודל של כל אחד מהם? ה-F הוא שורש 2 של 64, נכון? לפי מה שעשינו לפני ההפסקה. תגידו לי כן או לא, אין לכם מושג מה אני עושה, או שאתם... סבבה. עשיתי בסך הכל שורש 2 של 64, F שווה שורש 2 של 64, זה יוצא 8. נכון? ואז אני מציב פה TPD שווה ל-2 כפול TP0 1 ועוד שורש 2 של 64 8 חלקי גמא וכמה זה יוצא? 2 כפול 9 בעצם 18 בסדר? אז שימו לב, זה שעברתי משלב 1 לשני שלבים ה-TPD שלי ירד מ-65 ל-18 זה וואחתה כשינוי, נכון? היה חשוב. מה קורה אם אני עושה 3, ו-3 זה האופטימלי. כן. אז בואו נראה. ב-3, ה-F יוצא לנו 4, שורש 3 של 64, נכון? שזה F אופטימלי גם, בסדר? ואם אני מציב 4 כפול 1 ועוד 4 יוצא, סליחה, 4 כפול 3 ועוד 4, 3 כפול 1 ועוד 4. 3 כפול 1 ועוד 4 יוצא 15. אז קיבלנו פה כבר שיפור קצת פחות רציני. אוקיי? על חשבון זה שנראה שנגיד השטח הכולל של זה זה 21 לעומת פה השטח היה 9. נכון? זאת אומרת הוספנו הרבה שטח, הוספנו קיבול וזה לא בטוח שזה היה שווה את זה. מה קורה אם אנחנו מוסיפים עוד 1? כבר עברנו את האופטימום. האם אנחנו נשתפר? לא, כי כאילו עכשיו מה קורה בעצם שנוסיף 4? בעצם ה-TP0ים שלהם הם כבר יותר כבדים מאשר השיפור בכמה של לדחוף כל דרגה. ופה אנחנו מקבלים שטח הרבה יותר גדול סך הכל, ובמקרה הזה זה גדל טיפה ל-15.3, אבל ברור לנו ומישהו אמר את זה לפני כן, בהתחלה, שמבחינת אנרגיה, שטח, כל מיני דברים כאלה, מה עדיף לנו? לקחת כמה שפחות. שאלות לגבי הניתוח הזה? אוקיי, נכון. אז פה אנחנו בתור דיזיינרים, בסופו של דבר, צריכים לראות מה חשוב לנו. וזה זוכרים בשקף השני בערך בקורס, הראיתי לכם טרייד-אופים חשובים בתכנון VLSI, והאמת היא בהנדסה בכלל, אבל בטח בתכנון VLSI. תמיד אנחנו באים מסתכלים על מהירות, על מחיר, על שטח, כאילו שזה עלות, סליחה, מהירות, עלות, reliability ופאוור. ארבעת הדברים האלה תמיד עושים טרייד-אוף.
ואנחנו יודעים שקיבול, ככל שהקיבול יותר גדול, אז גם השטח יותר גדול, כאילו הגודל שווה שטח, זה שווה מחיר ושווה אנרגיה. אוקיי? אבל לעומת זאת יש לנו פרפורמנס. אז כל הניתוח שעשינו עכשיו היה בשביל לעשות אופטימיזציה למה? ל-TPD שזה? פרפורמנס. רק פרפורמנס, לא דיברנו על שום דבר אחר. אבל אם מסתכלים קצת על, על הניתוח שעשינו עכשיו, אנחנו רואים שאם אנחנו הולכים מפה לפה, מאבדים קצת במהירות, אבל מרוויחים כנראה הרבה מאוד באנרגיה ובשטח. אז כתלות במה הכי חשוב לנו, אם אנחנו מנסים לעשות את הפנטיום הכי מהיר בעולם, נלך על זה. אבל אם חשוב לנו שזה יעבוד בפלאפון וכאלה, ואולי יש לנו ספרים של מהירות, אז בואו נלך על זה. זה כבר שיפור הרבה יותר גדול מאשר זה, אבל... ואנחנו חוסכים פה בהרבה מאוד שטח. לפי זה מעגלים על זה? מה? לפי זה מעגלים גם? לא. זה שיקול אחר. פה אין לי תשובה חד משמעית. התשובה שנתתי פה, זה תשובה כבר של, אוקיי, אני בתור אותו מהנדס שמנסה לעשות אופטימיזציה של כמה פרמטרים ביחד, שאין תשובה חד משמעית, אז אני מחליט אם אני רוצה שני שלבים או שלושה. אז אם לא דיברת על קודיות הסיגנל, לפי מה אני מעגל את אין גדול? לפי, מציב פה את 3 ואת 4 ורואה מי יוצא יותר גדול. מציב פה, פעם אין שווה 3 ופעם אין שווה 4. כאן אין שאלה, כי יצא F אופטימלי בדיוק N שלם. אז אין פה שאלה. אז אתם מחפשים מתי ה-TPD יותר קטן? כן. כן. TPD יותר קטן? לא, אבל או שהוא נתון לך בשאלה, או שאתה נותן לי בתשובה של כפול TPD. אה, זה פה זה בהלכה של TPD. כן, פה זה כפול TPD. ביחידות של TPD. בסדר? סבבה. אז עכשיו... מה שאני רוצה להסתכל פה זה סוג ניתוח דומה למה שעשיתי בשקף הקודם, רק עם מספרים הרבה יותר גדולים ומגוונים. אוקיי? אז אני הולך להסתכל על טרייד-אופים שמתרחשים לי בדחיפת עומס, כאשר אני אבחן שלושה מקרים. בסדר? אני אבחן בלי בכלל, כאילו רק עם מהפך מינימלי, unbuffered, עם שני שלבים, וכשאני שם אופטימלי. בסדר? אז אני הולך לקחת ככה. זה מקרה ראשון. מקרה שני זה יהיה ככה. בסדר? ומקרה שלישי זה יהיה אופטימלי. על שלושתם אני הולך להסתכל, אבל עם עומסים שונים. פעם ש-F שווה 10, פעם ש-F שווה 1000, ופעם F שווה 10,000. או משהו כזה. יכול להיות שטעיתי במספרים. אוקיי, אז כשאני לוקח F שווה 10, זה אומר עומס לא כזה ענק. אז בואו נראה מה ההשפעה. במקרה הזה אני מקבל 11 TP0. בסדר? מה קורה כשאני עושה שני שלבים? אני יורד ל-8.3. האם זה היה שווה או לא שווה? אולי. לא יודע. זה גם שמר לי על פולריות הסיגנל, נכון? מה עם אופטימלי? אז פה אופטימלי הוא 2. אז לא יכולתי להשיג יותר טוב מזה. בטח שאני לא רוצה להשתמש ב-3, שזה גם מקלקל לי את ה-TPD, וזה גם, זה lose-lose situation. אז זה היה עבור עומס קטן, פי 10 יותר גדול מהמינימל. אוקיי. אבל כשאני עובר למשהו יותר גדול, 100. אז שימו לב, בלי כלום זה 101 פשוט. בסדר? הכל פה זה רק להציב N ושורש N של F בתוך הדבר הזה. אוקיי? כשאני רק עושה שני שלבים, תראו איזה שיפור. מ-101 ירדתי ל-22. שיפור מאוד ניכר. כשאני עושה אופטימום, שהאופטימום פה הוא 4, אני מגיע ל-16.6. זאת אומרת, הוספתי עוד שני שלבים, שתכף נראה שזה הרבה יותר קיבול, וטיפה שיפרתי את ה-TPD. אז יכול להיות שבמקרה הזה היה עדיף פשוט להשתמש בשני שלבים וזה. אוקיי? בסדר? אתם להבין את השיקול בערך? תראו מה קורה כשאני לוקח F ענק. אני לא בחרתי, אמרתי שאני בתור מהנדס צריך לשקול מה יותר חשוב לי, המהירות פה או השטח שזה שווה אנרגיה וכו'. לא יודע, תלוי מה הבוס שלי הגדיר לי יותר חשוב. יותר חשוב לי להגיע ל-4.8 ג'יגרץ, סבבה. ואם יותר חשוב לי שהמחשב שלי לא יישרף ואני רק צריך 1 ג'יגרץ, אז בוא נשתמש ב-22. בסדר? אוקיי, אז עכשיו ניקח לואוד גדול, 10,000. בסדר? בלי כלום, ברור לנו זה 10,001, זה נורא נורא איטי.
נכון? מה קורה כשאני רק עושה שלב אחד, צמצמתי בחמישית, אתם רואים? עברתי מ-10,000 ל-200 TPFS. חבל על הזמן כמה הבאפרינג הזה עוזר. אוקיי? ולכן משתמשים בו כל הזמן. אתם לא משנה איפה תעבדו, אם תיגעו אי פעם בשערים, אתם כל הזמן תעשו באפרינג. להגיד שתעשו צ'יין אופטימלי, לא יודע, זה אתם תהיו חכמים יותר מרוב המהנדסים באמת. רוב האנשים לא זוכרים לעשות את הדבר הזה. אבל תראו, אם אני רוצה אופטימום, אני מצליח לצמצם עם 7 שלבים, בהרבה, פי 6 צמצמתי את ה-TPD. זאת אומרת, היה ממש כדאי לי לעשות את זה. אוקיי? יכול להיות שהיה כדאי לקחת משהו באמצע. הבעיה היא, שמה קורה כשאני עושה דבר כזה? הסטייג' האחרון שלי, שהוא פי 4 יותר קטן מהעומס, הוא יוצא ענק. זה יכול להיות שאני מגיע למצב שהאינברטרים שלי עם W'ים במילימטרים. מה זה אומר בכלל? כמה ה-W מין שלי? נגיד 150 ננומטר בטכנולוגיה של 40 ננומטר. ננומטר כפול 10 במינוס 9. אני אומר שיכול להיות שאני אצטרך לבנות W של 10 במינוס 3. אתם מבינים כמה אינברטרים זה אומר לחבר במקביל? או כמה, זה חבל על הזמן. אתם, אם תסתכלו אי פעם על צ'יפ, אתם תראו שהצ'יפ, זה נניח הצ'יפ שאתם מקבלים בסוף, שהוא מחובר עם ויירים פה לאיזשהו פקאג', שהפקאג' הזה יושב, זה מה שאתם רואים, השחור הזה, אוקיי? בפנים אתם תראו שפה יש כל מיני זבלה, אוקיי? בטח הראיתי לכם תמונות כאלה. אבל מסביב יש מעין חתיכות כאלה מאוד ברורות. חתיכות גדולות, אוקיי? אולי הסדרי גודל שלי לא כאלה נכונים פה, אבל הן גדולות שרואים אותן בעין. מה זה הדבר הזה? זה מה שנקרא IO. זה איזשהו, בסך הכל, שרשרת אינברטרים ענקית, שהיא נועדה לקחת סיגנל מאוד קטן מפה, עם C מינימום, ולהביא אותו שהוא דוחף את הווייר הזה, שהוא כבר הולך על הבורד ומטייל ולא יודע מה, והוא יכול להגיע לסנטימטרים. אוקיי? אז שימו לב שמה שלימדתי אתכם בשיעור הזה חשוב באמת בעולם ההנדסי האמיתי. בסדר? עושים שרשרת כזאת בדיוק כמו שהראיתי. בסדר? מה זה זה? זה לא לוחיות, זה הרבה טרנזיסטורים והרבה בלגן. זה הקשר בין העולם הפנימי של הצ'יפ שהוא בננומטרים לעולם החיצוני שהוא במילימטרים, סנטימטרים ולא יודע, אולי הקבל הזה באורך מטרים. שם יש הרבה אינברטרים אחד אחרי השני שרק מגדילים את מחלקים את האומס. בסדר? למה רוצים לדחוף הרבה דברים על הצ'יפ? כי כל הטיפידים והכל והאנרגיה זה הרבה הרבה יותר קטן ברמת הצ'יפ מאשר אם אני מתחיל לעבור בין צ'יפים. בסדר? אוקיי. דבר אחרון בנושא הזה זה ממש לנתח את הטרייד אוף הזה של האריה. אוקיי? של האנרגי והאריה. יותר חשוב לנו הרבה פעמים אנרגי. בסדר? אז כמה עולה לנו הצ'יין של האינברטרים? אז שימו לב. אני לוקח עכשיו צ'יין בודד. בסדר? יש לי CL. פה יש לי C מינימום. נכון? פה יש לי CL. מה יש לי פה במוצא? האינטרינזי שלו? זה, בהגדרה זה גמא כפול C מינימום. נכון? ככה הגדרנו את גמא. בסדר? זאת אומרת, סך הכל, הקיבולים ה-CVDD בריבוע רלוונטי אליהם, זה משהו כמו C מינימום פלוס גמא C מינימום פלוס CL. אוקיי? אחד ועוד גמא C מינימום פלוס CL. זה אם לא עשיתי כלום, ה-unbuffered הזה. מה קורה כשאני מתחיל לעשות buffering? כמה הקיבול שלי של כל stage? אז בואו נראה, אני מתחיל. 1 ועוד גמא כפול C מינימום, זה של הראשון, נכון? הראשון, יש לו את ה-C in שלו ואת ה-C out שלו. זה 1 ועוד גמא כפול C מין. הוא מחובר ל-1 שגודלו פי F, נכון? ה-C intrinsic שלו. מה שהוא תורם לקיבול הכולל של המערכת זה 1 ועוד גמא C מין. מה הוא תורם? הוא תורם F כפול C מין פה וגמא F C מין.
בחוץ, נכון? זה הבחורצ'יק הזה. זאת אומרת, קיבלתי על הראשון אחד ועוד גמא סימין, בשני אחד ועוד גמא F סימין, וכולי וכולי וכולי, עד שאני מגיע ל-CL. כל פעם מכפיל פי F. בסדר, הבנתם את זה? זה סוג של תרגילים שתצטרכו לפתור במבחנים. אוקיי? מה שיפה פה, שאת הדבר הזה אני יכול להוציא אחד ועוד גמא, ואת C מין החוצה, נכון? ויוצא לי אחד ועוד גמא F, יוצא לי הדבר הזה, שכשאני מסתכל על זה, זה היה רק הפקטור הראשון שלי בתוך כל הבלגן. זאת אומרת, כל החלק הזה, אחד ועוד גמא F C מין, ועוד ועוד ועוד, אחד ועוד גמא F בחזקת N מינוס אחד C מין, זה תוספת של השרשרת. הבנתם? אם הייתי עושה את זה unbuffered, זה היה עולה לי בהרבה TPD, אבל זה היה כל ה-one stage הזה, זה היה כל הקיבול, זה היה כל האנרגיה. Buffering זה להוסיף עוד ועוד שרשרת. כן. איזה זה או זה? השמאלי. פשוט התחלתי לעשות פה שרשרת ולראות מה הקיבולים. לכל אחד כזה יש קיבול כניסה וקיבול מוצא. C gate ו-C intrinsic. ההפרש ביניהם, היחס ביניהם זה גמא. אז סך הכל, פה אחד כפול ה-C שלו, ועוד גמא כפול ה-C שלו, אחד ועוד גמא כפול ה-C שלו. קבענו שזה גדל פי F, אז כל פעם אני מכפיל פי F. ה-C הכולל של כל המערכת, זה ה-C של זה, ועוד ה-C של זה, ועוד ה-C של זה. זה אחד ועוד גמא C מין, ועוד אחד ועוד גמא F C מין, וכו'. F, זה מה שפתרנו, כן. בסדר? אוקיי. בקיצור, מה שרציתי להגיד פה, שכל זה זה overhead. כל זה זה תוספת של הספק בשביל לשפר את המהירות. אוקיי. את זה אפשר להפוך להיות איזשהו סכום של סדרה הנדסית. בסדר? ולכן אנחנו רואים שה-overhead זה 1 ועוד גמא F כפול C מין כפול הביטוי של סכום סדרה הנדסית. הנדסית. לא צריך לזכור את זה, זה פיתוח נורא נחמד, זה סיפק למישהו מאמר, אבל אני רוצה כן להראות לכם כאילו איזושהי דוגמה של מה זה אומר לנו מבחינת כמה זה עולה לנו. אוקיי? אז יש לנו CL של 20 פיקו פרד. מה זה אומר? שאני צריך לדחוף עם השרשרת שלי, בסדר? אני צריך לדחוף איזשהו וייר ענק של 20 פיקו פרד, שזה גודל סביר של מה שאני דוחף מחוץ לצ'יפ. בסדר? ה-C מינימום שלי נתנו לי לא C מין, זה 50 פמטופרד. זה מה שהתירו לי לעשות בפנים. שימו לב, פמטו זה 10 במינוס 15, פיקו זה מינוס 12. זאת אומרת, זה הרבה יותר גדול, פי 1000 או משהו כזה יותר גדול. זה 2000. סליחה, 400 בדיוק. אז F שווה 400, N אופטימלי יוצא 5, וה-F יוצא 3.3. לא אופטימלי, אבל סביר. בסדר? אוקיי? האוברהד, אם אני מציב בנוסחה הזאת שפיתחנו פה בסוף, אתם בדרך כלל במבחן, אם תצטרכו למצוא את האוברהד, אז זה לוקח דקה בדיוק לחשב את זה, לא צריך לזכור את הנוסחה. אוקיי? יוצא 9.7 פיקו פרד. כמה היה הגודל שרצינו לדחוף? 20 פיקו. מה? שזה היה פחות או יותר הגודל שהיינו עושים unbuffered, כי הפמטואים האלה לעומת הפיקו זה זניח. אני עשיתי אוברהד של כמעט חצי. כמעט חצי מהאנרגיה, הוספתי 50% אנרגיה כדי לדחוף את הדבר הזה אופטימלי. האם זה שווה? לא יודע, זה תלוי בספק שהבוס שלכם נותן לכם. אבל כדאי לפעמים לחשוב על, אוקיי, בואו נוותר קצת על הבאפרינג, נשים קצת פחות שלבים, אולי זה פחות פוגע לי במהירות, ואני אחסוך הספק. בסדר? שאלות לגבי הטרייד-אופים האלה? כן, זה כמה קיבול? הוספתי בשביל לדחוף שרשרת. אם הייתי דוחף בלי שרשרת, לא הייתי צריך את זה. זה עוברת, זה תוספת. זה בזבוז אנרגיה בשביל לשפר את ה-TPD. כן. יכולת לשפר עוד את ה-TPD, אם הייתה נגנסה שתי שרשרות במקביל? האם הייתי יכול לשפר את ה-TPD? לא. לא יכולתי. לדעתי, אם היית עושה שתי שרשרות במקביל, אז זה היה יוצא לך בדיוק אותו דבר, נראה לי. אבל כאילו לא פתרת פה את התרגיל.
אבל שאלה מעניינת. אני צריך לחשוב על זה. שאלה מעניינת זה... שאלה מעניינת. אבל אז היה עוברת באמת טוב. אולי. אולי לא. כן. אתה יכול להפשיב להגדרה של C1 אני אצייר לך. אני לוקח איזשהו מהפך, מוציא אותו מתוך השרשרת. בסדר? מה אני רואה? איזה קיבולים יש לו? יש לו את הקיבול כניסה שלו, שאני מסתכל לכאן, שהגודל שזה זה איזשהו CG, נכון? ויש לו את הקיבול מוצא שלו, שאמרנו שזה שווה ל-COXWL, נכון? כפול, נכון? של ה-PWLN ועוד WLP, נכון? אוקיי, ויש לו את ה-C-Intrinsy הזה, ה-C-Out, ה-CD, שווה C-Intrinsy, שווה בערך ל-CDBN ועוד CDBP ועוד המילר אפקט וכל זה. בסדר? אבל גם אמרנו ש-CD שווה לגמא כפול CG. נכון? הגדרנו את גמא ככה. זו הייתה הגדרה שלנו של גמא. בסך הכל יצא לנו ש-C של הסטייג' היה שווה ל-CG כפול 1 ועוד גמא. C-Load זה תוספת לכל הדבר הזה. זאת אומרת, אני עושה C-Stage של זה ועוד C-Stage של זה ועוד C-Stage של זה ועוד ה-C-Load. לא, אין את האחד ועוד גמא. הוא לא שר. בסדר? 10 דקות הפסקה. רגע.